אז ברוכים הבאים לנקודת מפגש, אני אדיר אלוש, והנה 5 דברים שלא ידעתם על האורח שלנו היום, דוקטור יאיר אנסבכר. הוא אב ל5 ילדים, הגדולה בת 18, הקטנה בת 5.5. סבו, מרדכי אנסבכר, היה ניצול שואה שהפך ללוחם וקצין בצה"ל, ואחרי זה היה המנהל הראשון של מוזיאון יד ושם בירושלים. כבר בבית ספר יסודי הוא חלם להיות יועץ לרמטכ"ל, בהמשך החל לבנות דגמים של טנקים ונגמשים, כתבת 7 ספרים לא פחות, ומעריץ של הרבי מלובביץ'. נקודת מפגש, פתיח ומתחילים. ברוך הבא יאיר, תודה שבאת אלינו לנקודת מפגש. תודה רבה. אליי, זה לא אלינו. איזה חריף. ראית? זה עוד תחקיר עמוק, יש עוד דברים שאתה עוד לא יודע שיצוצו בהמשך הפרק. מדהים. אני רוצה להתחיל איתך דווקקה מהמקום שאנחנו נמצאים בו היום, המלחמה באיראן, אנחנו כרגע באיזה סוג של... ביום השואה גם, צריך להגיד, מקליטים ביום השואה, לא יודע מתי זה יצא, נכון. אבל זה ברקע. אני חושב שהשואה, דבר שמלווה, לפחות ברמה הרוחנית, את כל הפעילות שלך, ממה שאני עוקב, אתה יש לך איזשהו... של כולנו. נכון. זה עמוק בתודעה, נטוע נכון. עמוק בתוכנו. אנחנו צריכים לוודא שהדבר הזה לא חוזר ולא קורה שוב. וכרגע אנחנו נמצאים לפחות במלחמה עם איראן, ארצות הברית, באיזושהי הפסקת אש לשבועיים, שנראה שלא הולכת לשום מקום. לפני שקופצים כן. למים. אני רוצה לשאול אותך אחרת. אתה חושב שיכול להיות שהמלחמה נגמרה, וגם אם לא, האם יכול להיות שהיא נגמרת ככה? לא. שזה לא יקרה. אתה חושב שהמשטר באיראן יוחלף? הדלקנו פתיל, רועם. זה הולך למקום אחד. להחלפת משטר. לא יודע. להתנגשות בין גושית, לפיצוץ מאוד גדול, תראה, זה מאוד מעניין. יש ספר שכתב מישקה בן דוד, בכיר המוסד לשעבר, שכתב הרבה מאוד רומנים, בדרך כלל בנושאים של ריגול, ספר שנקרא קריש. הספר הזה מדבר על איזו מלחמה במציאות דיסטופית כזאת, דיסטופית, שישראל מותקפת מכל הכיוונים, מה שקוראים במערכת הביטחון מקרה הכל. מצרים, כולם שם עולים עלינו. אבל הספר מתחיל בצורה מאוד מעניינת בעזה. כן, באיזושהי מיסקלקולציה שמתחילה מעזה, ששואבת את... עכשיו, זה... מה שמישקה בן דוד דיבר עליו, אז הוא דיבר בהקשר הישראלי. אבל אני מבין, ואני חושב שבשלב הזה זה די ברור, שהסיפור העזתי הזה של 7/10, בתגובת שרשרת ודומינו ופרפר, ותקרא לזה איך שאתה רוצה, מביא את כולנו, את כל העולם, להתנגשות. זה דומינו. אחד מפיל את השני, ואנחנו נראה כנראה חיכוך בין הסינים לאמריקאים, אנחנו רק בהתחלה של האירוע. אתה חושב שהדבר הזה ילך להסלים, ופתאום התפתחו פה 2 צירים שממש נלחמים אחד בשני, מלחמה בין סין לארצות הברית, זה אירוע... חיכוך גבוה, אני לא יודע, כן, כנראה. כאילו, אף אחד מהם, אתה יודע, גם זה 2 אומות עם אגו מאוד גדול. נכון. שזה אירוע מסוכן מאוד. תראה, אני אגיד משהו, כאילו... זה עלול להישמע פוליטי, למרות שבאמת, באמת, אולי זו הזדמנות להבהיר, שום דבר ממה שאני אומר ועושה, הוא לא פוליטי. אני תמיד מדבר ואומר את מה שאני חושב, מה שטוב ונכון לנו, זה נוגע ומתחכך ומשתפשף בפוליטיקה בלי סוף. אני בתוך המערבולת הפוליטית, זה לא מעניין אותי. כן. הסיפור פה, זה שבהערה שלי, הרבה אנשים אומרים, כן, תראה מה קרה, ביבי הכניס את אמריקה. שנייה. הציר הזה, של מלחמה מול איראן ושלוחותיה, מתבשל עלינו על אש קטנה בינונית 47 שנה, עם ביבי, בלי ביבי, לא קשור. זה יתפוצץ עכשיו, בהקשרים הנכונים, המתאימים, בהחלט יש לזה קשר גם לפוליטיקה פנימית, אבל הציר הזה של עימות בין גושי, בין סין לבין ארצות הברית, זה משהו שמתבשל על אש קטנה, מאז סוף המלחמה הקרה, בהקשרים שונים של תהליכים גם שקורים בסין, ולכן זה אירוע בלתי נמנע, עכשיו כבר קורה, זה כבר קורה, אנחנו רואים את זה. תראה, זה מצחיק אותי תמיד, אנחנו מדברים על ארצות הברית וסין, אותי לא עוזב את המחשבה, לפחות בשנה האחרונה, שבסוף יש 2 אנשים בעולם הזה, שאם הם יעשו ביניהם שלום אמיתי, חצי מהמלחמות בעולם יכולות להסתיים, אפשר להגיע לסדר עולמי חדש, שזה בעצם... שרה נתניהו ומי? ואילת שקד. לא, אבל אתה יודע, בסוף זה, עם 2 האומות האלה, יצליחו איכשהו, באיזשהו יום מן הימים. ג'ון לנון, imagine all the people. נכון, זה לא ריאלי. זה ציביליזציות, אחי. סין זה ציביליזציה אימפריאליסטית, שאין לה אלוהים בליבה. אין לה אלוהים בליבה. יש לה
ספר סיפור. אבל בסוף זה גם משתלם, אם היה כזה שלום ביניהם, זה היה משתלם לכל הצדדים. בסוף זה ישתלם למישהו. כולם משחקים פוקר. בסוף יש שלב שבו אתה פותח, ואז זה כבר מאוחר מכדי לשאול את עצמך, זה היה נכון או לא נכון. אתה כבר פותח, ומה שיהיה, יהיה. אנחנו איפשהו באזור הזה, באזור החיוג הזה. אני עבדתי בקהלת כמה שנים טובות, והמנכ"ל של קהלת, מאיר רובין, שהוא איש מבריק, אני מאוד אוהב אותו, חכם מאוד, הוא נסע לסין, קיבל הזמנה מהממשלה. הסינית, המפלגה הקומוניסטית, מקס, הסינית לא יודע להגיד, לא מפוארת ולא מעוללת. כמנכ"ל קהלת? כמנכ"ל קהלת, כמישהו שנכנס לרשימה פנימית סודית של סין, כאחד מהאנשים במערב שיש להם השפעה, ולכן מעניין את מקס. מה הם רצו להשפיע עליו? הם הזמינו אותו לכנס של המפלגה הסינית, ששואל את סין לאן. והזמינו המון אנשים, לא יודע, מניח שמאות אנשים מהמערב, כל מיני אנשים שהם בחרו בפינצטה, והוא מנכ"ל קהלת, הם שמו עליו עין. אז קהלת הייתה בשיא כוחה באמת, זה היה לפני כל החבטות שהיא ספגה במאבק על הרפורמה המשפטית, וזה הייתה באמת רבת עוצמה, ואולי גם הכוח ההשפעה, מה שנקרא, העוצמה הרכה שלה, גם כן הייתה גדולה. אוקיי, הזמינו אותו. והוא שאל אותנו, את החבר'ה ממחלקת הביטחון הלאומי, שאני הובלתי, הסינים ביקשו שאני אביא איתי שאלה. כל אחד יכול להביא שאלה ולהציג אותה. אז אמרתי לו, תשאל אותם לאן הם חותרים. כלומר, לא זוכר בדיוק איך ניסחנו את זה פורמלית, אבל מה הם רוצים בסוף? כן. ואני רציתי לשים אותם במבוכה. כי אוקיי, הבנו, לאן אתם לוקחים? מה החזון הסיני בקצה? והתשובה שהם נתנו זה סין שואפת לעולם הרמוני, שבו יש שלום, ישרור שלום, וכולם יוכלו לחיות משהו כזה. שברור לכל בר דעת, שזה ההפך המוחלט מסין. סין לא שואפת להרמוניה, היא לא שואפת לעולם שבו כולם נמצאים בשלום. סין שואפת להגמוניה מוחלטת סינית, זה מקום מאוד אימפריאליסטי, הסינים הם מאוד פטריוטים, אנשים מאוד מפחידים בחריצות שלהם, כמו גם ממש כמו האסלאם שרוצה להתפשט ולהתפשט ולשלוט, אני לא מרגיש ככה את הסינים. לסין אין את אלוהים. כן, אבל אני מרגיש שיש בהם משהו מאוד פרגמטי, הם הכל לטובת הסינים, אנחנו, יש לנו את האינטרסים שלנו. אלוהים הוא מוטיב מורכב בשיחה, כי מצד אחד אברהם אבינו אומר, בסיטואציה מסוימת שם, כשהוא ושרה יורדים מצרימה, רק אין אלוהים במקום הזה, אז אין יראת אלוקים, והרגוני. זאת אומרת, הם ירגו אותי, על דבר אשתי, ויקחו אותך, כי את יפה, ואין אלוהים, אז אין מוסר. אז זה דבר אחד. מצד שני, הסינים החליפו את אלוהים, ברצון לשלוט בעולם הזה. אם אין עולם הבא, מה שמעניין אותנו זה העולם הזה, ואנחנו נעשה הכל. עכשיו, הסינים מאוד פרגמטיים, מאוד חכמים, מאוד מחושבים. בכלל, התרבויות המזרחיות, אתה רואה את האיראנים, שזה משהו מאוד מעניין, איך אמריקה ואיראן מתנגשות. זה התנגשות של כוחות לגמרי אחרים. האיראנים הם משחקים שחמט, האמריקאים משחקים, לא יודע מה, באולינג, הם משחקים משהו אחר. הדעה שלי על האיראנים... האיראנים מחושבים, האיראנים מדודים. אני כבר לא יודע, אני חייב להגיד שאני, לאורך כל המלחמה הזו, אתה יודע, אם אני יושב ביום של, מתי זה היה? ב-12 ליוני, יום הולדת של הבת שלי, אחרי צהריים, ואני אומר לחברים, יש לי הרגשה היום בלילה, התקיפה הראשונה באיראן. כן. באותו זמן האיראנים מוציאים הצהרות, שאף אחד לא יעז בכלל, כאילו הם תפסו אותם באמת לא מוכנים, אני יושב בבית ואני מבין כבר שתכף מגיעה מתקפה, והם לא מבינים, אין להם מושג. אני לא יודע. שמע, אני כאילו כבר לא רואה אותם כאומת השחמט כל כך, משהו בפנאטיות הדתית כנראה... אלא אם כן, גם זה נצפה מראש. זאת אומרת, האיראנים, הסינים, הרוסים, בעולם האסטרטגי, הם תופסים את האסטרטגיה שלהם אחרת מהאמריקאים. האמריקאים מאוד ריכוז עוצמה, ריכוז מאמץ, ואנחנו גם רואים שהסבלנות שלהם והזמן שלהם הם קצרים. אגב, גם כלכלית. נכון, מערב. המערב, אבל הוא לא תמיד היה ככה, והוא נהיה יותר ויותר כזה. אין לו סבלנות. הרוסים, למשל הרוסים במלחמת העולם השנייה, וגם לפני זה אצל נפוליאון, הם נסוגים. נפוליאון רודף אחריהם, נכנס עד שערי מוסקבה. והרוסים נסוגים. במלחמה ושלום מדברים על זה כל הזמן, שהגנרלים המבוגרים אומרים לצעירים, חכו, אחורה. עד שכבר קווי הלוגיסטיקה הופכים להיות בלתי אפשריים, וזה הזמן. ואז בולעים אותם. עכשיו, האיראנים, אני לא רואה את האיראנים נכנעים. אני רוצה שהם יקנו, אני מקווה שהם יפלו, אני מקווה שיהיה מהפכה מבפנים, שזה דרך אגב הכוח האמיתי שיכול לעשות את זה, אבל אני לא רואה את האיראנים נשברים כרגע, האיראנים יש להם סבלנות, האיראנים אומרים לאמריקאים, בואו, אתם יש לכם אנרגיה. באיזשהו שלב, אתה יודע, זה שהאמריקאים... עד מתי מה? יפה.
באיזשהו שלב האמריקאים, לאורך כל המלחמה הזו, בעצם אומרים להם, תמיד יש לכם אפשרות לעצור. מתי שתרצו לעצור, הם לא רוצים לעצור. תגידו לנו, אבל זה שיש את האופציה, גורם לי לחשוב שאולי בסוף, אתה יודע, לא תהיה פה הכרעה, גם פה לא תהיה הכרעה, כי תמיד לפני הכרעה הם יכולים לדעת, סטופ, בסדר, ניתן לכם רגע להיכנס לנתנס, לבדוק לנו, לקחת כמה קילוגרם אורניום ולסגור את האירוע. כתבתי לפני, כבר לא זוכר כמה שבועות בפייסבוק, פוסט שמדבר על האסטרטגיה האיראנית הנוכחית, מאז שבעצם מלחמת חרבות ברזל פרצה, והם היו צריכים ומאבדים אנשים, והם חוטפים מכות קשות, והמאמץ שלהם לבנות עלינו איזשהו מלכודת נשבר, לא נגמר, אבל נשבר, והם צריכים לבנות את הכל מחדש, שהם יצטרכו, הם ינסו למשוך את סין למשחק. סין זה הפוליסת ביטוח של איראן. בינתיים אני חושב שהם עושים את זה. הם מנסים להרוויח זמן, הם מנסים לחנוק את האנרגיה, גם עולמית, כדי לייצר לחץ במערב, אבל גם השחקן המרכזי שמרגיש חנוק זה סין. סין זקוקה לנפט, והנפט נכון. מגיע משם, לא משום מקום אחר. ואם מחר ארצות הברית תשתלט על הנפט האיראני, ותגיד להם בכיף, חבר'ה, אתם חלק מהמערב. אז היא תמצא את סין מתנגשת בה. באמת? היא לא תיקח ממנה היא לא תקנה ממנה, אתה יודע, אם ארצות הברית תשתלט על איראן כרגע, לא יודע, לפחות על הייצוא של הנפט. אבל סין, אני אומר לך שכל הזמן הזה, כמו חמאס, כמו חיזבאללה, כמו איראן, לא ישבה ועשתה פודקאסטים. הם ישבו במחשקים, כל אחד במקומו, ובנו את עצמם למלחמה הזאת. איראן בנתה את עצמה למלחמה עם אמריקה 40 שנה. זה מה שהיא עשתה, בזמן שאמריקה עשתה מיליון דברים אחרים. אבל מה היא הצליחה לעשות בסוף בדבר הזה? קודם כל היא בנתה, תראה, אנחנו יודעים מה היא בנתה פה מסביבנו. כן. שזה רק חלק מהעניין. לזה נראה לי התכוננה טוב. לא, התכוננה הכל, תשמע, אתה רואה, היא ראתה שהיא חסינה, היא חשבה שהיא חסינה, שאף אחד לא יתקוף אותם בחיים. ככה זה נראה לפחות. הם חשבו, באמת, הם לקחו הימור, כי הם לא חשבו שהמלחמה הזאת תתפתח ככה. זה דרך אגב מה שדיברתי עליו ממש בתחילת המלחמה, שהיה לנו נס גדול, בגלל השביעי לעשירי, שזה נורא קשה לקהל הישראלי לשמוע את המילים נס והשביעי לעשירי ביחד, כי זה זוועות עולם, אבל מצד שני זה נכון, כי זה הפר את התוכנית האסטרטגית הגדולה. הכל תלוי בהכל, זה דומינו. עכשיו אתה מכין דומינו מטורף, כמו שרואים ביוטיוב, במשך שעות. נפל לך אחד קטן. לא, מישהו מהצד בא ועשה לך, מישהו, איזה ילד, איזה סינואר כזה. באמצע הדרך אפילו. וזה מתחיל לשבש את הכל, וואו, זה מה שקרה. זאת אומרת, הוא פרץ לפני הזמן, ולכן הוא שיבש להם את כל המערכת, והמערכת התחילה לאבד חלקים ואיברים, ורכיבים משמעותיים בפיקוד ובשליטה ואמצעים, והכל משובש. אבל עדיין, אתה רואה למשל את הערים התת-קרקעיות האדירות שהם בנו שם בערים. אני לא רואה שהאמריקאים מצליחים בינתיים להתמודד עם זה. עכשיו כולם מדברים, אוקיי, אז מה עם אופציה קרקעית? אופציה קרקעית, האיראנים מתים שתיכנס לשם קרקעית. מתים שתיכנס לשם קרקעית. לא, זה אומה של 90 מיליון בני אדם. שאתה יודע, הם רוצים כאילו... שטחים עצומים. ולכן הם אמרו באיזשהו מקום, לכן החשבון שלהם היה נכון, הם אמרו אמריקה לא תיכנס לפה, היא לא תכבוש אותנו, בטח לא אחרי שהיא הסתבכה 20 שנה במלחמה הגלובלית נגד הטרור, מאז בעצם עיראק ואפגניסטן, אין מצב שאמריקה שהיא בחוב לאומי ושהיא מפחדת מסין, היא תיכנס לפה, שזה שיקול, אני לא חושב שהוא שיקול מוטעה. אפילו לתפוס את האיים בהורמוז, אנשים אומרים, טוב, תתפוס את האיים. זה לא זול. זה יעלה, אני לא רוצה להגיד מספרים, אבל זה אירוע מדמה מאוד. כן, כאילו, כן. זה אי. ויכול להיות שהאמריקאים ייגררו בניגוד לרצונם לתוך הדבר הזה, כי נראה כרגע שהם הנה, הם אומרים טוב, אז נשתלט על האיים, ואז נגיד השתלטו על האיים, האיראנים זה. טראמפ ממציא משחק, נכנס למשחק ומתחיל לחשוב מה לעשות, שזה משחק שמישהו כבר צפה ותכנן וסרטט אותו 40 שנה. זה בעצם מה שקורה. אז הוא משחק לידיים שלהם לפי מה שאתה אומר. הוא באיזשהו מקום משחק לידיים שלהם, הלוזים הוקדמו, ודברים השתבשו, ולכן עוד איכשהו אפשר לצאת מזה. תראה, כשהמלחמה הזאת פרצה, אז דיברתי על מאיר רובין, אחד הבוסים שם, שהוא שותף של מאיר רובין גם, משה קופל בקהלת, אמר לי, יאיר, אתה חקרת את המלחמה הזאת כל הזמן, מה אתה אומר? מה הסיכוי שלנו לנצח? אז אמרתי לו, בדרך הטבע, אין לנו שום סיכוי לנצח. המלכודת הזאת נבנתה בכזאת כפידה, במשך כל כך הרבה זמן, בהשקעה כל כך גדולה, שבעצם נכנסנו למלכודת ואנחנו גבורים. אתה יודע, אתה נכנס למלכודת, אתה לא יכול לצאת, זה מה שנקרא מלכודת. זה כמו לשים מישהו בתא כלא. כן, כן, כן. זה תא כלא, הוא מיועד לאחסון בני אדם, אתה לא תצא משם. אמר לי, נו, ולא בדרך הטבע. אמרתי לו, לא, בדרך הטבע, אתה ואני יהודים. כמו שאמרת, ניצולי, לא רק שואה, אלא כל הגלויות. אנחנו מאמינים שיש דברים שמעל הטבע. מעל הטבע, אני בטוח שאיכשהו נצא מזה. אז בסוף באיראן זה או החלפת משטר, או... מה שאני מנסה להגיד, זה מה שאמרתי לא קרה. זאת אומרת, בדרך הטבע, אי אפשר היה לצאת מזה. וגם אני לא הייתי יכול לתכנן את המלחמה הזאת, כמו שהיא קרתה, ואני גם חושב שהיא תוכננה, היא לא תוכננה, כמו שהיא אולטרה. אנחנו כל הזמן מתקדמים מחזית לחזית, מגזרה לגזרה, הולכים לפה, מנסים לבלום שם, מוצאים את עצמנו פה, אבל באיזשהו מקום, בדרך ההשגחה, הדברים
כאילו עבדו לטובתנו בצורה מופלאה. עכשיו, אני טוען שגם זה הולך להיות התנגשות יותר גדולה, בין כוחות יותר גדולים עכשיו. איראן, המטרה שלה זה למשוך את סין לסיפור. זה הפוליסת ביטוח שלה. הבנתי. והיא תמשוך את סין. בלבנון, היום אנחנו שוב חוזרים להילחם. חיילים שלנו נלחמים ומשלמים מחירים כבדים. הלילה נהרג חייל. מה הם אמורים להרגיש החיילים כשהם נלחמים בידיעה שיש מסע ומתן כבר לסוג של הפסקת אש מעל הראש שלהם? כי אני זוכר לפני שנה וקצת, שנה וחצי כבר, הגענו לאיזושהי הפסקת אש עם הלבנונים, צה"ל בבריחה, זה היה נראה כמו בריחה, הבריחו אותו, חזרה ממש כמו בשנת 2000, חזרה לתוך הגבולות שלנו על המילימטר, ועכשיו שלחו אותם להיכנס את החיילים שוב, הפעם כדי להשמיד את חיזבאללה, ופתאום... הפעם זה באמת, ופתאום מסע ומתן מעל הראש שלהם, אז כאילו אנחנו נלחמים סתם, למה אנחנו שם? אז יש לי תשובה קצרה ותכליתית, ויש לי תשובה ארוכה, שמספרת את הסיפור שלי בתוך המלחמה הזאת, היא קצת יותר ארוכה. מה בא לך? זכר מהם, ובוא נתחיל בקצרה ונתקדם קצת מהארוכה. אנשים בתהליך של התעוררות ויקיצה, מהשקר הזה שנקרא נתניהו, והבנה שמתנהלת פה, שמשהו מאוד לא קשר ומסריח מתנהל פה במלחמה הזאת. אתה מרגיש את זה? איפה אתה מרגיש את זה? אני מרגיש הצל. אתמול פרסם פוסט, הצל, כן? כאילו... אבל זה על מינויים, ראיתי משהו על מינויים, לא. מי מדבר מול נתניהו? אחי, תשמע, בוא נדבר דוגרי. אני אומר משהו שהלוואי, כאילו, שאני לקח לי זמן להבין אותו. יש את קו המציאות והאמת והיושר והעובדות. נכון. ויש את קו הפוליטיקה והכוח. מי בצד של מי? זה כמו מאפיה. זה כמו הישרדות. אתה זוכר את הישרדות? יש מחנות, כן. מחנות ומשחקים וזה. עכשיו, שני הצירים האלה, במקרים מאוד נדירים הם נפגשים, הם כל הזמן שואבים אחד מהשני. זה לוקח מפה ומפרסם שם. אבל הצל, אחי, הוא ביבי. הוא מחנה ביבי על מלא מלא. ביבי. כאילו לא מעניין אותו כלום. אם הוא תוקף והוא אומר, אדוני, עם כל הכבוד הראוי כמובן, אבל תגיד, למה בעצם... תמיהה, הילד התם, שאינו יודע לשאול, פתאום שואל, אתה לאורך כל הזמן ממנה אנשים שהם נגד המחנה שלנו. זה הרמה להנחתה של 120 קילומטר לשם. זה לא במקרה. בעצם ברגע שבן אדם מתחיל להעלות שאלות, כנראה שהוא חושב על מנסה למצוא פתרונות, ואם נתניהו מגיע למצב שלפעמים אתה אומר, טוב, אין פה... יפה. אז מה קרה? מה הסיפור שלי? עכשיו חוזרים לסיפור שלי. אני אוהב את עם ישראל. זה כל הסיפור. אני מנסה כבר שנים אני מנסה שנים להציל את המדינה. בתפיסתי, בהקשרים הביטחוניים, אני באתי מעולם הביטחון, הייתי באיזו יחידה מיוחדת במטכ"לית, ועבדנו שם הייתי עושה 3-4 ימי מילואים בשנה לפני המלחמה, במשך שנים. והמלחמה הולכת ומתקרבת, וגם כחוקר, וגם כאיש קהלת, אני רואה את זה, ואני רואה את זה, אתה מרגיש את זה סוגר. לא, אני יודע את זה, ברמה כזאת שכשאנחנו מסיימים תפקיד ביחידה ההיא, אז החבר הכי טוב שלי שקוראים לו א', הוא אומר לי, טוב, אני אומר לו, אבל המלחמה תפרוץ, איפה נהיה? אז הוא אומר לי, אל תדאג, נלך ללוטר, יש לנו שם מקום ליד המפקד יחידה. אוקיי. זאת אומרת, ברור לנו שמלחמה תפרוץ, אני אמנם חושב שזה יהיה בצפון, אבל ברור לי שזה קורה. וגם כותב על זה ספר, שהמטרה שלו זה להזהיר את כל עמי ומי, ומפיצים את זה, ורשימות, והזהרות, ומכתבים, כי זה ברור שזה מה שצריך לעשות. אחרי שהמלחמה פורצת, אני מתעודד. יש לי בוסט של אנרגיה. היה שם את החודש הראשון בעזה, ראינו סוף סוף בניינים לא נופלים, רק זה, רחובות, הייתה לי הקלה, כי בגלל שהבנתי את כל הדבר הזה אז, אמרתי, אוקיי, זה לא קרה כמו שהם תכננו, אז אנחנו כבר בדרך לצאת משם. ואז ברור לי שאנחנו נצא משם ונעשה את מה שצריך לעשות, ונתאחד, ויש לנו את המשאבים והעוצמות הנפשיים, ואנחנו את כל השאר נסתדר, ועד אל הניצחון המוחלט. האווירת חרבו דרבו, ממש כמו בשיר, היה אווירה שכולם עכשיו זהו, השירים האלה התאפסנו. נכתבו שם, וזה עלינו, וכל זה, משהו פה מתפוצץ בחוץ. בקיצור, ואז אחרי חודשיים בערך, סוף התמרון נעצר, נכון. ומתחילים דיבורים על הפסקת אש, ואז מבקר פה אוסטין, שר ההגנה דאז, ואחרי שהוא הולך, חצי שעה או 40 דקות אחרי שהוא הולך, ציוץ של גלנט, שר הביטחון שלנו, ואחרי זה מיד אחריו ביבי. שניהם מדברים בשפה אחת ואומרים, ביום שאחרי, סוגריים, היום שאחרי מה? חיילינו נלחמים ברגעים אלו ממש בעזה, אנשים מתים, מתמרנים, עוצרים את התמרון, ומספרים לי חברים שלי, שהיו שם באותו זמן, שהאויב מזרזר בהם, זאת אומרת, משאיר את הטילים,
הולך למחנות איפה שנמצאים האזרחים, חוזר, לוקח את הטיל, יורה, בורח, משחק את המשחק הגרילה הקלאסי הזה. אומר גלנט, במקביל לזה שכוחותינו נלחמים, כבר נחזיר את הפלסטינים למחנות שלהם בצפון, וראש הממשלה שלנו, נתניהו, אומר חודשיים אחרי תחילת המלחמה, בעזה תקום ביום שאחרי ממשלת טכנוקרטים פלסטינית. שזה, מי שמבין מה זה אומר שהאמריקאים היו פה, האמריקאים אמרו לו, תעשה ככה, והוא מיישר קו איתם, למרות שאנחנו 15 שנה לא עשית, בנו לך מפלצת שנקראת עזה וחמאס, בנו לך מפלצת שנקראת חיזבאללה בלבנון, לא עשית כלום בקשר לזה, עצמת העיניים, האוהל בהר דוב, כשיטה, כתפיסה, מזוודות, קטרים וזה, כבר קרה, כבר קיבלת לגיטימציה מכל העולם ואשתו, 400,000 מגויסים, חרבו דרבו, עצל שער, זה עלינו, ורביב כנר, אתה עוצר את הכל, ואתה אומר, אנחנו נבנה פה מדינה פלסטינית בעזה. רמת גבה ראשונה. זה לא רמת גבה, זה בשבילי, כל הנורות האדומות מתפוצצות בבת אחת. אני הולך, צועק מול בית ראש הממשלה, כמילואים כבר חודשיים אחרי המלחמה, כולנו ביחד. חודשיים אחרי תחילת המלחמה, ובאותו רגע אני צועק, חבר'ה, תקשיבו שנייה. הבן אדם הולך לבנות לנו עזה שלך, כאילו, חיילים מתים עכשיו, אתה הולך לבנות שם מדינה פלסטינית אחרי כל הדבר הזה, לא הבנת כלום, יש לך פה הזדמנות של פעם ב100 שנה לשנות את המציאות, וכולם מדברים על זה, הקיבוצניקים, גיורא איילנד, הוא, איך קוראים לו, ברק, מהמוסד, בן ברק, רם בן ברק, מדברים על הגירה, מדברים על לנקות את עזה, מדברים על, במונחים היסטוריים, יש לך פה הזדמנות, הרי זה צרה שכבר יש לנו את השנים אבל מה הטענה? הטענה שלך שמשהו היה פה בכוונה. הכל בכוונה, הוא מדבר על זה חודשיים מתחילת המלחמה, עכשיו באותו רגע שאני מעלה את הדבר הזה, אני מעלה את זה באופן טבעי, מתוך צעקה, חבר'ה, אנחנו פה מוסרים את הנפש, חיילינו נהרגים, חטפנו כבר, וחטפנו, ומישהו עכשיו בכוונה הולך לקלקל את כל העניין הזה, ולבנות שם משהו שהוא הפוך לחלוטין לדעת הקהל הישראלית הקונצנזואלית שנוצרה פה, זה כבר לא ימין. זה כל הזמן אומרים, מהשמאל, אין שמאל יותר, השמאל ראיתי אותו בעיניים בקיבוצים. על כל בית בקיבוצים היה פוסטר של ביבי, לך, מההפגנות של קפלן שלפני. אלה האנשים שאיבדו את האנשים והילדים שלהם, וחלקם נחטפו ונרצחו ונתבו, לא מעניין אותם פלסטינים, הם רוצים למחוק. הטילה של ערוץ ynet מצייץ בטוויטר, רעיון המדינה הפלסטינית מת. וראש ממשלת ישראל כותב 15 דקות, חצי שעה אחרי שהיה פה האמריקאי, אנחנו נבנה ממשלה טכנוקרטית פלסטינית בעזה. וכל הזמן הזה נותן להם סיוע הומניטרי, ובהתחלה אומרים לא יהיה, ומשקרים, ואז אתה רואה שיש. ואחר כך הוא נותן, ואומרים, טוב, אבל זה לא לחמאס. ואז אנשים, כל מיני אנשים חכמים, מראים שזה לחמאס עם הקלאצ'ים, כאילו כבר אין מה לעשות. עד היום, דרך אגב, עד היום. עזוב, נו, אני מדבר על אז. היום בכלל, כאילו, קטר וטורקיה, וכולם מנהלים שם את העניינים, קטר. זה אותן מזוודות של כסף, רק על גלגלים. אחי, אין כבר דין ודיין, אף אחד כבר לא שואל. אמרו, יש את מעבר רפיח, הוא יהיה נשלט, יש שם הסדרים ביטחוניים, אין כלום, אחי. הם יכולים להכניס לשם טנקים עקרונית, ואין מי שיפצה פה ויצפצף. אז למה זה קורה? לא יודע. כולם שואלים, אז למה? אני לא הפסיכולוג שלו. למה? כי אומות העולם לוחצות עליו, והוא מתקפל ללחץ שלהם, בכל מיני דרכים. אז זה יכול לקרות גם בלבנון שוב? מה זאת אומרת? רגע, קודם כל זה קרה בלבנון. אני חושב שאם זה קורה בלבנון שוב, נחזור לעזה. אני נתניהו. יושב ואני רואה את הדבר הזה יום שעה. אני גם משרת, אני גם נמצא בעזה, אני רואה, אני שומע, אני פוגש, אני כל הזמן בתוך העניינים. ואני קולט שכל הזמן הזה, הצבא נמנע אתה יודע, אתה נלחם במישהו, אתה צריך להוריד לו את הראש, אתה צריך להוריד לו את הצוואר, אתה צריך לפגוע לו בלב, במוח. משמרים את האויב. אתה יודע מה זה לשמר? אתה מסתכל, עכשיו, איך מבלבלים את האנשים? ינון מגל וכל החבר'ה שמים כובע ניצחון מוחלט, ומראים כל לילה תמונות של חבר'ה מכל מיני מקומות, מפוצצים בתים, הרב הצדיק שמשים מסורה בעזרת השם, הרב זרביב, שהוא אדם מופלא, ואני מאוד אוהב אותו, הוא איש גם תלמיד חכם, איש ברמה גבוהה, גם איש תורה, עם הטרקטור הורס, ומזרבבים את עזה. מזרבבים, אבל בינתיים מראים לך במפות, וגם בן ציון מקלס, וכל החבר'ה האלה שעושים את הבדיקות של המפות והתצעות, איך שנמנעים מלנצח, בכוונה. כדי מה? ואז אתה אומר, כן, הסכם שבויים, כל הזמן מתפתח הנושא הזה של ההסכם חטופים, אוקיי, חטופים, מה זה קשור לנושא האסטרטגי? כן, זה, המלחמה היא מלחמת החטופים. אז גמור כבר האירוע מבחינתך? אחי, בנו מדינה. כאילו, אני גם יש מועצת השלום, יש החלטה של מועצת הביטחון של האו"ם, ביבי עצמו בוושינגטון חתם על נייר, מטעם, אני לא יודע מי, לא ממשלת ישראל, לא ניהל דיון, לא בקבינט, לא כלום. שתי מילים צמודות אחת לשנייה, מדינה פלסטינית. צ'רטר, מה זה צ'רטר? כתב ויתור, זה שלכם. זה כמו שעכשיו מישהו יבוא, ייתן את הבית שלך למישהו, בלי לשאול אותך.
והוא ראש הממשלה, סגור, נגמר הסיפור. זהו, עכשיו, בינתיים אתה זורמים. חושב שבחצי שנה הקרובה אנשים, כאילו, אני כן מרגיש משהו בחודש, חודשיים האחרונים, שכן יש הרבה תומכי נתניהו וליכוד לשעבר שמתחילים להתגרד, להגיד, אוקיי, אני נתניהו לא בוחר, או בן גביר, או פתק לבן, או זה, כאילו משהו בהילה שלו. אני לא יודע מי זה האיש הזה, הוא לא של ישראל. עכשיו, למה אני אומר הוא לא של ישראל? מי? נתניהו. נתניהו לא של ישראל. לא של ישראל, למה אני אומר את זה? בוא נלך ללבנון ואז תוכל לראות. כאילו, אם עזה לא הספיקה. בלבנון היה את מבצע הביפרים. עכשיו, הצבא, מי שהיה בצבא, מי שמבין קצת מה היה בפיקוד צפון במשך הרבה שנים, הסיפור של האוהל, כמשל, יודע שדרום לבנון הייתה נחשבת בצדק לאחד מהמלכודות האיומות והנוראות שלא רוצים להיכנס לשם. לא זוכר, זה הכוכבי או רמטכ"ל אחר שהגדיר את זה, עשה על זה איקס במפה, ואמר, זה מטחנת הבשר. אני לא רוצה להתקרב לשם, זה נורא והיום, בצדק. כן, כי כן. זה נבנה כמלכודת נגד כוחותינו. היה את מבצע הביפרים, היה את 10 המכות, את החיסולים של הבכירים בקצה, בראש הפירמידה את נסראללה. פתחנו יפה מאוד. האפקט היה מדהים, הרבה מעבר למה שמישהו דמיין וציפה, גם באמן וגם במוסד, וכל הדרום לבנון, גם מאות אלפי דרום לבנונים, שיעים, עלו צפונה, והתחילו להסתובב ברחובות של ביירות, שזה גרם לחיכוך, וזה היה קרוב מאוד למלחמת אזרחים. מאוד. אם היינו משאירים את הלחץ הזה, אני מאמין שזה היה נפטר כבר. וחיזבאללה עצמם, ברחו למקומות רחוקים. וצה"ל הגיע עד הליטני. ואז אמרו לנו תמרון, נכנסו, לא מצאו כמעט התנגדות. גם המעט התנגדות שהייתה כל כך, ההגנה הייתה ארוכה כל כך טוב, שהצליחו לגרום לבערך 50 הרוגים שלנו. כאילו, איבדנו שם אנשים טובים, איבדתי שם קרובי משפחה. לא משנה, עכשיו נכנסנו, תפסנו את כל דרום לבנון, כאילו תפסנו. ואז אומרים, מעולה, טוב מאוד, יאללה, לברוח. זה היה הזוי. בן לילה כמעט, הסכם. אני לא מבין איך כל כך הרבה ביקורת על 1701. עכשיו יגידו לך שזה ביידן, אבל זה כבר לא היה ביידן. יישום ההסכם היה בתקופה של טראמפ. זאת אומרת, נכון שזה היה בתקופת ביידן. גם אם זה ביידן. טראמפ אמר כן, אני מצפה. גם אם זה ביידן. למה אנחנו צריכים להתקפל לפני כל... בא נשיא ארצות הברית ואומר לביבי, או למי שזה לא יהיה, לראש ממשלת ישראל, תקשיב אחי, אני חשוב לי, אני רוצה, בשביל הצרפתים, בשביל האמריקאים, לא יודע מה, שאתם תחזרו לגבול הבינלאומי. אני אומר לו, תקשיב אחי, אינטרס ישראלי, ביטחון לאומי, אנחנו לא מחזירים את השטח הזה. לפחות עד, אתה יודע, עד הפסגות. לא, עד למיטוט חיזבאללה. אחרת חיזבאללה יחזור למקומות האלה. נכון. אף אחד לא אומר את זה. כן, ביי, צ'ו. זה אני אומר, הוא לא משל ישראל, כי מה זה משל ישראל? כשאתה רואה את כל הפוסטים האלה, אתמול פגשתי אם שכולה, בערוץ 13. אתה רואה עולמות שעבדו, אתה רואה אנשים שהלכו לקרב, חזרו בלי רגל, בלי יד, בלי זה. לעשרות אלפים. זה לא, צבא המילואים, זה לא משאב בלתי מתקלה. כל אחד כזה, זה עולם, זה סיפור, זה אמא, זה אישה, זה ילדים, זה בית, זה פרנסה, זה כלכלה. כשבן גוריון מבסס את תפיסת הביטחון הלאומית שלנו ב-53, יש כמה קווים מנחים שהוא מבין טוב מאוד שמדינה קטנה מול ים מוסלמי עוין, והוא מדבר כבר אז, כל מילה שלו במקום ותופסת עד היום. מלחמות קצרות, מלחמות תכליתיות, אין להעמיס על כוחות המילואים, יש להכריע בשטח האויב במהירות, שכחנו את כל מה שאנחנו יודעים על ביטחון. אבל זה לא רק נתניהו שכח, צריך להגיד כולם. אף אחד לא בא, אף אחד לא בא לידי ניסיון של מלחמה גדולה, מאז מלחמת יום כיפור. שבעצם הייתה הזדמנות לעשות משהו. מלחמת יום כיפור ניצח, בגלל שלום הגליל, שכבשנו שטחים. הספר שלי, שנקרא, כבר לא זוכר איך הוא נקרא, קערי התנסה, זה הספר כאילו שנכתב לפני המלחמה, הוא בעצם מדבר על זה, מדבר על 5 שנים לפני המלחמה, כתבתי ספר בפורום קהלת, שבעצם מדבר על זה שישראל מתנוונת ביטחונית 40 שנה. הוא מתחיל ב-1982 במלחמת שלום הגליל, והוא בעצם בא ואומר ששלום הגליל הייתה המלחמה הגדולה האחרונה. למעשה יום כיפור יותר, אבל גם בשלום הגליל התנגשנו בפעתים עם סוריה, אז עדיין אפשר לקרוא לזה מלחמה גדולה, כל צהל גויס, 4 אוגדות, היה תמרון גדול מאוד, תמרון כבד, בסדר. המלחמה הזאת נגמרה, ואז ישראל החליטה שהיא נגמרו, תם עידן המלחמות הגדולות. ואז אנחנו הולכים לכל מיני דברים קטנים, שזה דרך אגב הייתה החלטה ששאבנו את ההשראה לה, גם מהישגים יפים שהיו לחלק מכוחות הביטחון שלנו ב-82, מול הסורים, אבל גם ממה שקרה במלחמת המפרץ. מלחמת המפרץ והאפקט ההוליוודי מסביבה, שהיא נחשבה מלחמת הייטק, וכולם התפעלו מהאמריקאים והביצועים שלהם, וזה באמת שינה להרבה אנשים, זה ה-RMA, זה המהפכה בעניינים צבאיים. אז זה כן גם הצבא וגם, אני לגמרי מסכים שהאחריות העליונה היא על ראש הממשלה, שאמור לבוא להגיד להם, חבר'ה, אתם מדומיינים. נכנס לדבר הזה. עכשיו, למה לי ולאחרים לקח הרבה זמן להבין? כי כל הזמן האשמנו את המטכ"ל, אמרנו, המטכ"ל פרוגרסיבי, המטכ"ל למד אצל האמריקאים, המטכ"ל מחזיקים אותו פה, מחזיקים אותו שם. אוקיי, באיזשהו שלב
אתה קודם כל אתה מבין שזה לא כך, כי אתה מבין שהרמטכ"ל מתחלף, ושר הביטחון מתחלף, כולם מתחלפים, והבעיה... והמדיניות הכללית שהיא אנטי-ישראלית. למה אני אומר לא של ישראל? כי אם יש לך אגרוף, ואתה אמור לכוון אותו למקום מסוים, ויש לך אנרגיה מסוימת, ויכולת מסוימת, ואומרים לך כל הזמן, תעשה דברים אחרים. תכוון מסביב, כן. אתה מתיש את עצמך. זאת אומרת, זה סכנה ברורה מיידית, לא רק בגלל המלחמה בחזיתות הקיימות מול חיזבאללה ומול חמאס. כן. זה גם מול האויבים האחרים במרחב. יש שחקנים במרחב, במזרח התיכון, שמתחממים על הקווים, ולא הגירו טיפת זהה אחת במלחמה הזאת, והם יכולים בכל רגע נתון להגיד, הישראלים חלשים מספיק. את זה לא לוקחים בחשבון, מי שלא לוקח, לכן אני אומר, זה לא של ישראל. אם אתה מתיש את צבא ישראל, אם אתה שוחק את כמות הטנקים, שעות המנוע, שעות הדסה, הדלק הסילוני, או כמה שזה, כל הדברים האלה, את המתמטיקה הזאת, שבסוף היא סכומה. אתה יודע, אנחנו לא חיים פה על ניסים בסוף. הניסים הם מברכים את החומר. המשאב מוגבל. היו 8 ימים, אתה יודע, אוקיי, המשאב הזה מוגבל, אתה מבזבז את זה, כן, יעלה כמה שיעלה. אתה פוגע בביטחון הלאומי של ישראל. כשמדובר על חיי אדם, אתה לא של ישראל. מישהו פה עושה, מנהל מלחמת שולל על הציבור. אז תגיד רגע. אין דבר כזה מלחמה של 2.5, אין. איפה הציונות הדתית בסיפור הזה? הציונות הדתית היום עדיין, אני מאוד כועס עליה. הרבה מאוד ממנה עדיין עם נתניהו, הרבה מאוד ממנה, אני מאוד כועס עליה. אתה אומר להם שמות אחרים, מליברמן ועד בנט ועד לא יודע מה, זה סוג של החלפת שלטון, והם מתגרדים. ותשמע, זה הציבור שתרם הכי הרבה במלחמה, לפחות באחוזים, מבין את העניין של הזהות היהודית, מבין מלחמה, המון לוחמים. לא מבין מלחמה קודם כל. אז רק אתה מבין, אני מבין, אני לא דתי ולא ציונות דתית, ואפילו לא הייתי לוחם בצבא. שנייה, קודם כל, רגע. איפה הם? איך הם לא מבינים? יש שלבים בשאלה שלך. זאת אומרת, השאלה שלך היא אחת, אבל התשובה מתחלקת לכמה שלבים. קודם כל, לקח זמן לאנשים להבין את זה, וגם לי לקח זמן להבין מה אני מתאר. גם למציאות, אתה יודע, הנה, תיארתי לך, זה לקח לי חודשיים להבין שמשהו לא בסדר, כי בחודשיים הכל היה בסדר. אוקיי. אז היה זמן שאנשים אמרו, ופה נכנס השלב השני של הכחשה. אנשים אומרים, ככה זה במלחמה. כן. נתניהו בכלל נהנה מכל דבר שהוא לא מצליח לעשות, זה בלתי אפשרי. עכשיו, רגע. פה נכנס השלב שהוא השלב המטריף ביותר. אני לא יודע, אתה קראת את הספר האריה, המכשפה וארון הבגדים? לא. זה סיפור, מין, איך לקרוא לזה, אגדה כזאת, גם עשו לזה עריכה מודרנית, ויש גם סרטים שעשו, נרניה, ממלכת נרניה, מישהו שזה... אבל לאן אתה לוקח אותי? מה הציונות הדתית? אתה גר בירושלים. אני לוקח אותך לתאר תחושה. נרניה זה איזה ממלכה אגדית כזאת, כתבו על זה ספרים, לא נרחיב בזה, אבל יש שם איזה תיאור של ילדה, שמגלה בתוך ארון הבגדים, באיזה בית באנגליה, בבית כפרי, במלחמת העולם השנייה, שיש ממלכה, עם דברים מופלאים שקורים. היא חוזרת והיא מספרת לאחים שלה, זה אמיתי, ראיתי, איך מתייחסים אליה? מטבע הדברים, כמו משוגעת. נכון. באיזשהו שלב, אח שלה נכנס איתה לשם, רואה את מה שהיא רואה, חוזר, ואז מגיע איזו נקודת שפל איומה ונורא, שגם משפיעה על המשך הסיפור, אבל לא ניכנס לזה עכשיו, שהיא אומרת, אתה היית איתי! והוא אומר, אני לא יודע על מה את מדברת. הוא כבר כאילו מושפע מהשאר. ואז אתה מבין, וזה רגע מאוד קשה. שאלת אותי מה אני חושב על הציונות הדתית, יש שלב של הכרה, של הבנה מה קורה, ואז נכנס משהו מאוד, מאוד קשה, מאוד אפל, זה לא הכחשה, זה הכחשה, זה הודעה בטעות? בכלל לא. זה החלטה. זה החלטה להמשיך לעצום עיניים לטובת הישגים פוליטיים, כוח פוליטי, משאבים פוליטיים, יכול להיות גם איומים. עזוב, בסדר, אתה מדבר איתי על סמוטריץ'. הציבור סומך. סמוטריץ', גם אני חושב שסמוטריץ' רואה את כל העוולות האלה מסביב, ואומר, אוקיי, כל עוד יש לי כוח כשר אוצר... אני מדבר על סמוטריץ' ובן גביר ואנשיהם, אני מדבר על סמוטריץ', בן גביר ואנשיהם. והשרים. אבל איפה הציבור? הם עדיין מקבלים הרבה מנדטים. הציבור תמיד הולך אחרי המנהיגים שלו, והוא חושב, או מקווה, או רוצה להאמין, שהמנהיגים שלו רוצים את טובתו, ושהמנהיגים שלו מובילים אותו באיזה דרך בטוחה. זה משהו מאוד מאוד, זה כמו לנשום אוויר. אנשים רוצים להרגיש שיש יציבות. הם רוצים להרגיש שהשמש זורחת, ושהצבא הוא חזק. אגב, אצל החילונים, במחנה הליברלי, אתה יודע איפה אני מזהה את זה? אותה בעיה. הם לא מוכנים לשמוע מילת ביקורת אחת על מערכת המשפט. נכון. הם לא מוכנים לשמוע מילת ביקורת אחת על המטכ"ל. או מילה אחת טובה על בנימין נתניהו. אוקיי, זה גם. כן, זה גם. כנס אבל אני מדבר עכשיו על, אתה עכשיו כאילו מייצר איזון בין המחנות, אני אומר שנייה, לא בקטע הזה של טוב או רע, אלא בקטע של להבין שמי שאתה מעריץ ורואה שהוא מנהיג שלך, רואה בו מנהיג שלך, אתה לא מוכן לזהות בו עוולות ופשעים ובעיות. עכשיו בגץ, למשל, מה שהם עושים עכשיו. גם כל אחד היום במדינת ישראל, כל מי שתמך בביבי,
נלחם על זה ברשתות, ברור. כתב על זה, אתה כי זה יודע, כבר העמיד את המון השם אגו. שלו, יש פה גם עניין של אגו, של הודעה המון. בטעות, של עכשיו אני צריך לבונה, כל מה שאמר, המון כתבתי אגו. 3-4 שנים, אבל בסוף, אז זה גם, אז שמע, הציונות הדתית בעיניי זה נהיה יכולים יותר קשה גם, כי שילמנו גם מחירים מאוד כבדים, אז מה עכשיו? נכון, אז מה אז אתה בעצם אתה אומר? מאשים את עצמך, מה אתה אומר נכון? לנו, אנסבכר? אנשים, קשה להם מאוד. עכשיו, אני אומר לך, אני מקבל תגובות, אני חוטף מאוד, אבל אני אומר גם לעצמי, מתוך הציבור של הציונות הדתית. בעיקר. איך רואים אותך? איזה תגובות אתה מקבל בציונות הדתית? תראה, אני רוצה להגיד לך משהו על העניין הזה. זה לא משנה באמת. מה כן משנה? למה אני דפוק? כי זה לא מעניין. אם אתה חושב שהאמת הזאת היא יכולה להציל חייל אחד, כי ייווצר אקלים פוליטי, לחץ פוליטי. נו, אז אתה בטוח מודד את עצמך. זה אתה מודד את עצמך לא, בתמיכה? אז אני חסום לא מעניין אותי כלום. אני רואה ראיית צינור, אני מנסה כבר שנים להציל את עם ישראל. אמרתי את זה בהתחלה של השיחה שלנו. ואם חיילי ישראל עכשיו נכנסים בפעם השלישית, או מתכנסים בפעם השלישית על גבול לבנון, נכנסים בפעם השנייה לאותם מקומות, וסופגים אש נונטט מאותם רכסים שכבר היו עליהם. ועכשיו השיחה שלנו תגרום לעוד אנשים להגיד, בוא נתשמע, זה לא בסדר, והם יעשו משהו, או שנתניהו ירגיש בסקרים שהוא מאבד, או זה יכול לעזור לחייל אחד, שווה לי. עכשיו, אתם רוצים להגיד, הוא דפוק, הוא נגד המחנה? לא, ההפך. לא מעניין אותי. אני מחכה, אני חושב שהמציאות בסוף תביא את הציבור של הציונות הדתית להבין שנתניהו הוא לא הפתרון, שהוא לא הימין שאליו הם כיוו, ואני מנסה להבין איפה זה לא בא. עכשיו אני שומע, נגיד, בא וינטר. תשמע, יש מערכות, וינטר מגיע עם המון ביקורת. משפט אחד לפני וינטר. יש מערכות שלמות, שנהוגות באופן כללי היום בעולם המודרני והפוליטי, ונתניהו הביא אותם לידי שכלול מדהים וקטלני, באמת קטלני, זה נשמע מוגזם המילה קטלני, אבל היא לא מילה מוגזמת, של תודעה, של מלחמת מידע, שעסוקה כל הזמן בכיתוב ובהסנאה. עכשיו, יאמר לא להגנתו, אלא לצורך האמת, שבמחנה השני הליברלי, המערכות, כלי התקשורת משמשים קבוע לדבר הזה. נכון. זאת אומרת, זה שמישהו דרק לא אומר שהשני הוא לא מניאק. אני חוזר לבגץ ולמטכ"ל. אתה אומר, גם המאוכזבים עושים בסוף שיקול, ואומרים, זה או ללכת לשמאל הליברלי או לזה. זה בכלל מחשבה שהיא מחשבה פוליטית. ואני אישית פה, עוד יותר כועס על הציונות הדתית. כי אני יודע שמשם באמת יכול לבוא השינוי. אני גם חושב שישתלם פוליטית לאדם כמו סמוטריץ', לא יודע במצבו. אולי היה משתלם לו פוליטית, גם לחודשיים לפני הבחירות. להגיד, וואלה, ביבי עבד עלינו בלבנון, בעזה, אנחנו הבאנו הישגים, הוא שמאל. מאותו רגע יכולה לקום פה ממשלה של מרכז ימין. זהו, אתה אומר זה עבוד? לא יודע. אז אולי זה יבוא מווינטר. אני הייתי הולך עכשיו עם סמוטריץ'. כי סמוטריץ' לא. אחרי שאתה מתדרך אנשים, ומדבר איתם, ובא אליהם, ומתחנן, ובוכה, ואומר בוא נעשה קואליציות, ובוא נלך ככה, ובוא נעשה ככה, ובוא נסביר את זה, ואנשים מתים. זאת אומרת, זה לא משחק תיאורטי, זה לא, אתה יודע, היינו עושים בקהלת וגם בצבא, משחקי מלחמה. כן. אני איראן, אני אומר ככה וככה. טוב, עשית פעולה מסוימת, יש מישהו שהתפקיד שלו זה להגיד מה ה-BDA, מה האפקט, אוקיי, נהרגו כך וכך, אנשים נפצעו כך וכך. אחי, זה אמיתי, זה אנשים אמיתיים. אז עכשיו אתה תבוא, הלוואי, אבל אני... אז עזוב אותו, וינטר הבא בתור, הולך לשבת תחת ביבי באותה ממשלה בדיוק כמו עכשיו, חרדים, ציונות דתית וינטר יכול להיות רכיב מרכזי בתיקון ובגאולה של עם ישראל, או שהוא יכול להיות עוד מאותו דבר, זה תלוי רק בווינטר, עופר וינטר. אתה לא יודע להגיד, טוב, הוא לא אומר להתבטא בעניין, אבל הוא כן הוא עם ביקורת קשה מאוד על ההתנהלות. אני מכיר את עופר וינטר כמה שנים. הוא לא פרייר. מה זה לא פרייר? קודם כל הוא לא נראה, הוא נראה כזה רפתן, נכון. אבל הוא איש מבריק. איש מבריק, לא סתם, אני לא אומר על הרבה אנשים מבריקים, הוא איש מבריק. אבל הרבה אנשים מבריקים חשבו שהם יצליחו תחת נתניהו להכריח אותו לעשות דברים. אני לא יודע מה הוא יגיד ומה הוא יעשה, לא יודע. אני גם לא איתו בחיכוך. עם מי אתה? לא, אבל אתה בסוף יש לך איזו שאיפה להגיע לכנסת. אין לי שום שאיפה לכלום. אני רוצה להציל את מדינת ישראל, נשבר לי מהכל. נעשה ונצליח, עושה מה שאתה יכול, ומה שיבוא יבוא? לא יודע, יבוא, לא יבוא, לא מעניין אותי. באמת, איך אומרים, תשאל את אשתי, אני גם עברתי כבר כאלה טלטלות נפשיות לאורך המלחמה הזאת, שאני הגעתי לאיזה מצב של... זה כמו שלוקחים כל מיני חומרים ודוחסים אותם באדמה במשך מיליוני שנים, ואז נהיית לך שכבה כמו של איזה פחם כזה, דחוס, פחמן, ככה, אני כבר פחוס. כלומר, לא מעניין אותי, יש
ביטוי... אבל זה לא לגמרי נכון. לא. מה זה לא מעניין אותי? אתה, כל כולך, אתה קם בבוקר עם אני אסביר מה מעניין ומה לא מעניין. יש שיר מאוד יפה שכתב אחד הנשיאים של ישראל, הנשיא נבון, שנקרא אגדת שבעת השערים. מאוד יפה, על זה שהצנחנים במלחמת ששת הימים, הלוחמים באים לכבוש את ירושלים. ואז הקדוש ברוך הוא, זה מבוסס על איזה מדרש שמדבר על איזה הר השם ייתן את התורה. עוד מעט חג שבועות, אז כל הערים רבים. הר חרמון, יש לי שלג, הר כרמל, אני ליד הים, כל אחד בא ומספר על זה. ואז הנשיא נבון עושה את אותו דבר, כפרפרזה, על השערים של ירושלים. והוא מתאר איך כל שער אומר, אני מכובד ויפה, ודרכי ייכנסו לזה. ואז מגיעים לשער האריות, שכידוע לכולם, שער האריות זה השער שסמוך לכיפת הסלע, לכיפת הזהב, לא לכיפת הסלע, ובעצם דרכו באמת נכנסו הצנחנים בסוף. והקדוש ברוך הוא שואל אותו, נו, מה אתה יש לך להגיד? ואז שער האריות שותק. והוא אומר לו, למה אתה שותק? ואז הוא אומר לו, אני בזווית כזאת, שאני רואה אותם. אני רואה אותם נופלים. על ההר פה ממול, על אוגוסטה ויקטוריה ורכס הר הצופים. ואז הוא אומר משפט אחד, וזו התשובה שלי לשאלה שלך. יבוא מהיכן שיבוא, ובלבד שיבוא. אומר לקדוש ברוך הוא, דחילק, מה אכפת לי עכשיו? כן. בהוא, לא, צריכים להציל את החיילים שלך, נופלים הבנים של עם ישראל. אז אני אומר, יאללה, יבוא מהיכן שיבוא, ובלבד שיבוא, אתה יודע, זה התשובה שלי, והקדוש ברוך הוא אומר, אוקיי, יפה, תשובה טובה, יבואו, ייכנסו דרכך. כאילו, אתה אומר, יותר חשוב לי שהדרך שאני מציע... אתה פוגש את האמא הזאת אתמול, גברת כהן, אמא של נדב כהן. אמא שכולה עכשיו מקימה מכינה קדם צבאית, לזכרו של הבן שלה. שלוחה של מכינת בארי, בוא נראה אם אני אזכור את כל הזה. קיצור, בבית ברל. מכינה חצי שנתית, הנה, פרסמנו אותה. מסתכל לה בעיניים. מה אכפת לי? מה אכפת לי? מה אכפת לי? נשבר לי כבר מכל ביבי לא ביבי, תעשה מה שטוב לעם ישראל. תגיד לאמריקאי, מיסטר פרזידנט, אני לא זז מטר אחורה, כי אם אני זז מטר אחורה, אני אצטרך לעמוד מול עוד אמאות כאלה, ועמדנו מול מספיק כאלה, וזה אזור ביטחון, באפר זון, תקרא לזה איך שאתה רוצה, אני לא זז אחורה, לא מעניין אותי מה אתה אומר, לא מעניין אותי, בלה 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 בלה, כמו שזלנסקי אמר לטראמפ. כן. זלנסקי ישב אצל טראמפ, חטף בראש. ואני לא עכשיו נכנס לניתוח האופי של זלנסקי, ומה הוא עשה באוקראינה, כל הרוסים והאוקראינים קפצו עליי, כל פעם שאני מזכיר את זלנסקי, יש לך 100 תגובות בפייסבוק, תעזבו את זה רגע. הוא הבין, והוא חושב שהוא מבין מה טוב לאומה האוקראינית בעת הזאת, עמד מול טראמפ, כל העולם המערבי צחק עליו, הוא הפך להיות הבדיחה, הוא לא יכול לראות את הפרצוף שלו בוושינגטון. הוא אמר לטראמפ, אינטרס לאומי של אוקראינה, אני לא זז, לא מתקפל. והוא ממשיך, והוא מנהל, והוא גם ינצח. אבל היום אנחנו באיזשהו מקום שאנחנו תלויים לחלוטין באמריקאים. עדיין. לא רק זה, גם העברנו אאוטסורס, לקחנו אותם כאוטסורס לכל עניין סגירת המלחמה. אין בעיה, אני יודע, תאמין לי, הייתי בקריה, אתה הולך בקריה, אתה רואה איך הם נכנסים ובאים. נכנס ההוא, יוצא ההוא. אמריקה שם הם עולים לרגל. ועדיין, האמריקאים עדיין צריכים אותנו, אנחנו נכס משמעותי, אולי הכי משמעותי שלהם בעולם. ראינו את זה יותר חזקים מבריטניה. אנשים, אני כבר אומר את זה, צריכים להאמין בזה. לא, רואים, אתה רואה את היכולות של ישראל, והאמריקאים מבינים את זה. עזוב את הדור הצעיר, נדבר עכשיו ברמה הפוליטית. בוא נגיד שאני מסכים איתך לגמרי, שיכלנו להגיע לתוצאות אחרות. ולא מעניין אותי שום דבר. אני חושב שהלגיטימציה לכיבוש בלבנון, הייתה צריכה להגיע כבר ב8 לאוקטובר, הם יראו לנו מה8. ואם לא כיבוש אידיאליסטי, אתה יודע, אל תיקח אותו עכשיו להתנחלות. ביטחוני לחלוטין. באפרזון, ביטחוני. הם יורים עליי ב8 לאוקטובר, טילי נ"ט על מטולה בקריית שמונה. באמת, לקח לנו שנה לבוא ולהגיב, זה שיקולים נכונים, לא, עם זה אין בעיה. אם לאורך השנה הזו, מדינת ישראל הייתה קמה בפומבי ואומרת שוב ושוב, אתם יורים עלינו, זה ייגמר באדמה. נכון. זה ייגמר בפסגות. אתם לא יהיה לכם יותר את הפסגות. כל מקום שממנו נורא טיל בכינון ישיר על יישוב ישראלי, יהיה בידיים שלנו. היה לנו שנה שלמה לבנות את הלגיטימציה. בסוף, אני חושב שגם ביידן, שהתחלנו מבצע ביפרים ותקפנו, הוא אומר לנו, חבר'ה, הם אמרו לכם שנה. אפילו לא צריך שנה. היה רק צריך להחליט, להגיד, אני מבצע. נכון. אזרחי ישראל, החלטנו אתה יודע כמה זה, איזה משפט נפלא זה. גם בעזה, בית חנון, רק בית חנון. תן לי רק את בית חנון, היינו מרגישים שיש לנו לפחות משהו שהרווחנו. בנט, כולם תוקפים אותי, בנט, אתה קשור לבנט, לא בנט. אני עבדתי באיזושהי תקופה, ביחידה סודית, שהייתה קשורה לעולמות ההסברה וההשפעה, קוראים לזה בצבא השפעה, מלחמת המידע, לא חשוב, עבדתי עם בנט. לא בעצם, לא עם בנט, עבדתי עם משרד ראש הממשלה, ובנט היה ראש הממשלה. לא באתי במגע עם בנט. ובנט קיבל החלטה, אני זוכר את זה, לגבי מצעד יום ירושלים. זוכר את האירוע הזה? החלטה מצעד. זה היה שנה, לא יודע,
לא יודע, אבל אני מתאר אותה. שנה אחרי שביבי התקפל, ואמר, אנחנו לא נצעד, כי זה ידליק את החמאס, כי חמאס איימו, ועוד ירו טילים למרות שהוא התקפל. וירו טילים, ופרץ מבצע מגן וחץ, או מה שזה היה. יש מיליון מבצעים. לא, זה היה שומר החומות, מגן וחץ אחר כך. תשמע, כן? אז בא בנט ואמר, לא, אני מקבל החלטה. עכשיו, למה אני מתאר את האירוע הזה? כי אני זוכר, אני כן הייתי בשיחה הזאת, היה זום, והיו עשרות משתתפים שם, כולם אומרים לו, עזוב, תתקפל, הנה. לא, בכלל לא, להפך. ברגע שהוא אמר, אנחנו צועדים, הייתה הקלה. כולם ישרו קו, היה מאוד קל, הכל היה ברור, הכל היה פשוט, גם החמאס הבין את המסר. כן, כן. הכל הלך למישרין, קבל החלטה. אין סימני שאלה יותר. אני צועד, זה הכל, מי יעצור אותי? נגמר, הביטחון הזה מחלחל במהירות, וכל הדרגים הבינו מיד מה דרך אגב, זה קרה גם בעלייה של בן גביר להר הבית. אם אני זוכר נכון, ברגע שבנט עלה לראשות הממשלה, בן גביר, שהיה מסורב עלייה להר הבית, בגלל שנתניהו אמר שזה ירים עלינו מיליארד מוסלמים, כאילו כסוג של התרסה, הוציא בקשה לעלות להר הבית, שהוא מסורב כבר איזה שנה, ובנט, שבוע אחד אמר, אין בעיה, תעלה. אני לא זוכר את האירוע הזה, אבל אני מבין למה אתה אומר. זה לא משנה, צריך לקבל החלטות. צריך פה ניהול. וצריך ניהול, ובשביל החלטות צריך אומץ. היה מערכון נורא והיום, שאני ראיתי כמו כל עם ישראל, בזה אני מסיים את האירוע הזה, את הנקודה הזאת. כן, אני רוצה לעבור לנושא אחר. יותר חשוב בעיניי אני אפילו. מרגיש עליך, אני רק אגיד את זה, היה מערכון נורא והיום של ארץ נהדרת, שבו רואים את ביבי מדבר עם חבורה של חיילים, בתחילת המלחמה. ואז הוא מסביר להם בעצם, אנחנו נלך לפה, ניכנס לפה, נצא, ניכנס לפה, נצא, ניכנס לפה, נצא, וכשאתם תהיו בצפון, אז החמאס יחזור לדרום, ואז תלכו לדרום, ולכו לצפון, ואז אומרים לו, אבל למה? הוא אומר, כי בשביל לנצח צריך להחליט, ואני לא אוהב לקבל החלטות. זה היה מערכון כמעט נבואי. ואז הוא אומר, רגע, אז אנחנו כולנו, כל הזמן הזה נהיה במילואים, אז ביבי אומר לו, אתה לא כולם, יהיו כאלה שישוחררו קבוע, לצמיתות, אתה למשל, לא ככה הוא רמזו לזה, אבל הם צדקו? כן, היו הרבה פניות לא נכונות במלחמה, ובמיוחד בהתחלה זה זה לא פניות מתסכל לא כי נכונות, אני ראית... טוען שיש פה לא, אבל אתה רואה את אג'נדה. את המלחמה הולכת לכיוון מסוים, שאתה אומר, יפה, טק, פרסה, חוזרים, הולכים לכיוון אחר. אתה אומר, פעם ראשונה, אתה אומר, וואי, מה קרה פה, אולי מה שאני לא יודע, אולי מה שאני לא מבין, בפעם ה-200 זה כבר נראה זה. אני רוצה לעבור בעיניי לסכנה הקיומית הכי תרופה שיש למדינת ישראל, וזה עניין הפנים. נראה לי שגם אותך שמעתי מתבטא בנושא, אבל אני חייב להגיד שכל מי שאני שומע שמדבר על העניין הזה, כאילו מבין את הסכנה, אבל לא מדמיין שזה יכול לקרות מחר בבוקר. כאילו בסוף אנחנו מדברים פה, אתה יודע מה, אתה מומחה לביטחון לאומי. אם אתה היית בצד השני, ואומרים לך, תשמע, יש לך בין 500,000 ל1,000,000 נשקים מסתובבים, אנחנו מדברים על יהודה ושומרון, בדואים בנגב, גליל, נכון? זה המספרים. יש לך כמות נשקים כזו, יש לך כניסה חופשית לישראל, 50,000 שב"חים כל יום נכנסים לישראל, ויש לך כוח עילית, רשות פלסטינית, 60,000 חיילי קומנדו מאומנים. לא כולם הם קומנדו מאומנים, אבל 60,000 כצבא. 60,000 כצבא. כצבא. האם אם אתה היית בצד שלהם, היית יכול לתכנן עם הנתונים האלה, ועם ההיכרות של מערכת הביטחון הישראלית, מבצע שיכול להשמיד אולי את מדינת ישראל, לסיים את הריבונות שלנו פה? טוב, קודם כל, הם לא צריכים אותי, הם יודעים לעשות את הדברים האלה בעצמם, יש להם יכולות תכנון טובות, חתרניות, אז מהבחינה הטכנית אני חושב כן, התשובה היא אפשר לעשות את זה, לגבי השמדה זה כבר שאלה של what if, אבל זה לא משנה, כי פגיעה כזאת, היא פגיעה כל כך קשה ואקוטית, בטח בתוך מלחמה, שיש לה השלכות שאי אפשר לצפות אותן, זה אותו 7 באוקטובר, מה שהיה יכול לקרות ב7 באוקטובר, פשוט בלי הטילים והרקטות מזה. דיברנו על זה בשיחה המקדימה, אתה עשית שיעורי בית, אז יש שני גורמים שונים פה, שיש נטייה לערבב ביניהם. גורם אחד, אולי 3 גורמים, בוא נדבר על 3 גורמים. גורם אחד זה באמת הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית היא פלסטינית. נכון. מזכיר שעל הפאצ'ים, תגי כתף של החמאס, והנוח'בות היה את הסמל של זרוע צבאית של חמאס, ומתחת היה עולה, מעל היה את הדגל פלסטין. זאת אומרת, הם רואים בעצמם לאומנים פלסטינים. ממליץ לכולם, לכל הצופים שלנו, לשמוע... זאת אומרת, אולי הגושים האלה לא קשורים. יש את הבדואים? וולף. לא, להפך, כולם קשורים. אני רוצה להגיד שעינת וולף מבינה אולי יותר טוב, ומסבירה בצורה יותר טובה מכל אחד אחר, בעת האחרונה, את הנושא הפלסטיני, היא מסבירה, הרעיון הפלסטיני הוא פשוט סכנה, וזה רעיון שבבסיסו דבר אחד, וזה השמדת ישראל, אין שם כלום. בעיניי זה סכנה מיידית, כי בסוף אני אומר, תראה, ניסינו טילים, ניסינו זה, התפקששה לנו התוכנית, דבר אחד שעוד לא התפקשש, זה שיש פה מיליוני,
אז אוקיי, אז קודם מכל הכיוונים, אני גם, ההוכחה לזה בעיניי, זה שמאז 7 באוקטובר הוברחו עוד 200,000 נשקים לתוך המדינה. אנחנו לא יודעים כמה הוברחו. המספרים האלה זה מספרים שאף אחד לא יודע, אבל זה לא משנה, כי אתה צודק במובן המהותי, והרשות הפלסטינית היא צבא זר אך אינו ידידותי, בעל זהות פלסטינית, תכף נדבר על האזרחים, אבל הצבא הוא, למה אני כל הזמן מעשה את ההפרדה, ומדבר על הגורמים האלה השונים, כי הצבא הפלסטיני הוא צבא, יש לו פיקוד ושליטה, יש לו דרגים, וזה דבר מאוד חשוב, השביעי לעשירי זה לא משהו שצמח, איך ביבי אמר, כפכפים וקלצ'ניקובים, לא, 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 זה היה צבא, הוא פשוט צבא אחר, צבא יכול להיות מצויד בטנקים, יכול להיות מצויד באופנועים. ביהודה ושומרון הם לא לגמרי חייבים את כל הצבא הזה, מספיק שהם נותנים להם את הנשקים האלה לסתם אזרחים, ואומרים להם חבר'ה. אבל אתה מושך לכיוון השני, אז הכיוון הראשון נגדיר אותו כהיפוך קנים, הרשות הפלסטינית מחליטה. ככוח חלוץ בלבד. לא, זה לא. אני מבחינתי מדמיין את זה ככוח חלוץ בלבד, הם כוח שנכנסים ועושים את העבודה, והמיליון נשקים מגיעים אחריהם. כן, זאת אומרת, הם מתחילים, אבל זה יותר מאשר פריצה. אוקיי, לא חשוב, עכשיו לא ניכנס לדיון המקצועי, אבל האם הדבר הזה, החלטה, נקרא לזה פלסטינית, כן? בא ראש הרשות ואומר, אנחנו יוצאים למלחמה עם ישראל. האם הדבר הזה יכול לקרות? כן. האם הפלסטינים רוצים להשמיד אותנו? כן. האם הם שונים מהותית מחמאס? לא. אז כל התשובות הן כן. האם יש להם את היכולות? אז למה אתה רגוע? אתה נראה לי רגוע בעניין הזה. אני אומר, זה אחד. 2, זה הנושא העממי. אינתיפאדה, שיכולה היא לפרוץ מצידה, בלי קשר, או עם קשר, או כפרוקסי. אם אני הפלסטיני, אני אומר, אין בזה, מה אני צריך אינתיפאדה? אני מכין אותם ליום פקודה אחד. זה בסוף אולין, אנחנו שמים אולין, כל גבר. זאת אומרת, אתה אומר, זה משולב. אוקיי. דבר השלישי, זה עוד סכנה, שהיא דווקא יכולה להיות זאת שתדליק את הכל, וזה אתה, בשיחה שדיברנו ככה, דקרת אותה, וחשבתי עליה, אחר כך פיתחתי אותה עוד, זה הנושא של פשע מאורגן ערבי, הוא יכול להיות ממומן ומאורגן על ידי גורמים זרים, והוא בעצם יש לו תשתיות, יש לו יכולות. הוא לא רשות פלסטינית, אבל הוא כן מאורגן, והוא איזה מין אלמנט מתווך, וזה דבר שהיום אנחנו לא יודעים... למי הם יהיו נאמנים? לא, אנחנו יודעים למי הם יהיו נאמנים. הם יהיו נאמנים לכסף, ובסוף... לחיים שלהם. אתה יודע, אין לי ציפייה מערבי ישראלי שיבוא וימות בשביל היהודי. א' וב', חלקם הם גורמים עוינים פלסטינים או לאומנים, אז אין פה מה לצפות מהם. אז תיקח קצת את האנשים האלה, בתוך המדינה, קצת חסימות צירים, קצת... עכשיו, אתה שואל למה זה לא מתפרץ? אני לא שואל למה זה לא מתפרץ, אני שואל יותר מזה, האם מדינת ישראל בכלל... אתה יודע, אני חושב שבסיס של כל מערכת ביטחון זה לתסרט את כל התרחישים שיכולים להיות, הכי גרועים, ולהתכונן אליהם. כל מה שיקרה בדרך, פחות מזה, נדע להתמודד. האם מישהו במדינת ישראל בכלל חושב על הגנה מפני מתקפה כזו? מאורגנת, יום יבוא, 2 בלילה, זהו, קיבלתם הזקות, המואזין הורצו, כל אחד כבר קיבל נשק, על הבבלה. יש כאלה שיהיו יותר מאורגנים, יש כאלה שיהיו פחות מאורגנים, יש מספיק יישובים, אתה יודע, במדינת ישראל, כן. מנותקים לחלוטין, שמספיקים 20 אנשים עם קלאצ'ים, והיישוב חרב. התשובה היא כזאת. זה קיים בתודעה, כמו דברים אחרים, זה שזה קיים בתודעה, או בתוכניות מסוימות, זה לא אומר שזה נוכח, שזה חי וקיים, אגב, ככה זה תמיד, בכל מערכת ממשלתית ובצבא. זה שמשהו על השולחן לא אומר שהוא מעסיק אותך. למה שלא רק זה יעסיק אותך? ואז כל השאר יהיה פחות מזה. כי יש הרבה דברים שמעסיקים אותנו עכשיו. לא, נכון, יש איראן וזה, אבל אני אגיד משהו כזה. אם הערבים, פלסטינים או אחרים, או גורמים בדלנים, בתוך מדינת ישראל, יעשו את הדבר הזה, זה יכול להיות, אני אומר משהו שקשה, אבל אם הם יעיזו לעשות את זה, זה יכול להיות משהו שבקצה שלו, אחרי שנשלם מחירים מאוד כבדים, הוא יהיה טוב לנו. כלומר, זה... אם ייכנסו לפלישה, טבח 7 באוקטובר כפול 1,000? לא, זה יום הדין, כמו שאתה אומר, אבל זה יגמור לחלוטין את האירוע הפלסטיני, במובן הכי פיזי קינטי שלו. זאת אומרת, לא יישאר. לא, תקשיב רגע. בסוף ימותו בשטח. כן, כי בסוף... אבל כמה איש, אתה יודע, זה סכנה לעוד 7 באוקטובר, זה קל. לא, אני לא אומר ש... זה קל. אני גם כאילו מרגיש שהם הבינו שזה מה שעובד עלינו. הם ראו את 7 באוקטובר, ואמרו, חבר'ה, מה אנחנו, רקטות, עניינים, הם נכנסים... 7 באוקטובר... רק הפלישה. תקשיב, 7 באוקטובר היה טבח נורא ואיום. אבל, הוא היה כישלון חמאסי גדול מאוד, שישראל, בגלל הניהול הכושל והפושע של נתניהו,
לא השכילה לנצל אותו לניצחון מוחץ. זאת אומרת, לצורך העניין, בוא נגיד מה היה קורה אם אני או אתה או כל אחד או ישראלי נורמלי היה ראש ממשלה. אז היינו סופגים את השביעי לעשירי. שביעי לעשירי אחרי הזוועות האיומות כן, אבל אם זה היה קורה לפי התוכנית המקורית, עם לבנון. רגע, אני חוזר לשביעי לעשירי. נו. השביעי לעשירי כמו שהוא קרה, בסדר? יכלנו להוביל אותו לניצחון. לא, מה זה יכלנו להוביל אותו? זה היה טבעי והגיוני וכולם ציפו שזה מה שיקרה, בתוך זמן לא ארוך. אגב, וינטר תשאל אותו, יגיד לך חודשיים. אני חושב אני בחודש הראשון הבנתי שעדיין הצפון יכולים, וערביי ישראל יכולים לזה, זה הסכנה. אחרי חודשיים כבר אמרתי, זהו, נגמרו הבעיות הפלסטינים בארץ ישראל, נתנו לנו את כל הסיבות לגמור. את אז היה אפשר להפוך למקום, למגרש נקי, באמת. ואנשים אומרים, לא, ריאלי, קונסנזוס, לגיטימציה, הכל, היה הכל. משאבים, הכל היה. וגם הבנה, נקרא לזה טבעית, כל אחד אמר, טוב, זהו, העזתים התחרפנו. אגב, למה בעצם מערכת הביטחון כל הזמן הזה לא האמינה בתסריט הזה של חומת יריחו? כי הם אמרו, אני זוכר, אמר לי את זה קצין אמן בבור, כמה שנים, שנתיים לפני המלחמה. הוא אומר לי, איזה אינטרס יש להם לבוא? כאילו, מה, הם מתאבדים? למה? כי היה ברור שאחרי דבר כזה, מה ברור? שישראל תגמור אותם. מה זה תגמור אותם? תהפוך את עזה למגרש נקי, ותאגרת ותזרוק את כולם. הניהול הכושל והפושע והמסוכן והקטלני והאכזרי, והאין לי מילים לתאר, של ממשלת ישראל, ושל המטכ"ל, ביחד, הפך את עזה, במקום להזדמנות, לבעיה יותר גדולה, הם הפכו את עזה לחמאסטן, ופלוס, כן, היא הייתה חמאסטן גם קודם, פלוס ניהול קטרי ומעורבות של כל מיני מרעין בישי, ושמרו את החזית, חזית שעלתה לנו, אני לא יודע כמה מיליארדים כל שנה, פיקוד דרום, אוגדת עזה, זה עלה לנו כסף, שמרו עליה, כן, בוא נשמור, והרמטכ"ל עוד מתלונן, עוד מתחצף ואומר, אין לנו מספיק כוחות. אם הייתם מסיימים את החזיתות כמו שצריך לעשות, אז לא היינו צריכים לשלוח עוד פעם ועוד פעם חיילים, לא את החזית. נכון. אז עכשיו נשארה בעיה. עכשיו, אותו דבר, אם אתה שואל אותי, אם הפלסטינים והערבים יעשו טעות כזאת, שיבואו כוס אמא שלהם, אני גם אומר יותר מזה, אני אומר, זה הזמן. כי עכשיו יש לי, איך אמר לי שלומי בינדר, אתה מדבר פה על יישובים שלמים שטבח על כולם, אתה יודע. רוצה את זה. אני יודע שאתה לא רוצה, אבל אתה אומר, אתה יודע מה, אם הייתי היום שומע, ראש ממשלת ישראל אומר, חברים, יש לנו הרגשה שמתכננים פה עוד איזה 7 לאוקטובר, אז אני רוצה להזהיר מהיום את כל שכנינו הפלסטינים. אם זה קורה, אתם לירדן. משהו באיום הזה מראש, הוא, אתה יודע, כמו שאני אמרתי מקודם על לבנון. לא, אבל זה ברור, לכן אמרתי שזה ברור. אבל אני מרגיש שאנחנו לא מוכנים. אבל לא נשארת לך מדינה במובן הכי גיאוגרפי. אין לאן ללכת. אם הם נכנסים לצורך העניין או פולשים, אז אתה עם הגב לים. עכשיו, כשאתה עם הגב לים, אז אתה פותח את הנצרה על אוטומט. כן, וזה אומר שיכול להיות שאנחנו מאבדים את גליל, יכול להיות שאנחנו מאבדים את... אני עוד פעם, אני מאמין מאוד בכוחות של עם ישראל, אני לא הייתי רוצה חס וחלילה לבחון אותנו, ואני גם לא, ואני מאוד לא הייתי ממליץ. תשמע, בסוף, הלוחם הערבי, הוא, איך אני אגיד את זה? אני אגיד את זה הפוך, הלוחם היהודי, הוא משהו עם כוחות מאוד גדולים, ועם יכולות מאוד גדולות, ועם איכויות. עכשיו, מה שכרגע תוקע אותנו, זה פיקוד ניהול ומדיניות. במצב כזה של 7 לאוקטובר של כאוס, אין מדיניות. אתה נלחם להגן על הבית, ואז אתה הורג את כל אפשר להיערך לדבר הזה מראש? אפשר למנוע, אני חושב שאפשר למנוע. קודם כל, להיערך ברמה, אתה יודע, להתכונן ברמה ההגנתית. היום, לפי מה שהבנתי, היה לי פה שיחות עם אמיר אביבי, ועם דדי שמחי, לא נראה שראשי מערכות הביטחון... יש תרחיש כזה בכלל, כאילו איזה תרחיש אחד כזה זה, שהם יודעים איך הם משתפים פעולה ביניהם, אומר לי אמיר אביבי, אבל בחלק יהודה ושומרון זה צה"ל, ופה זה בכלל זה קצת שב"כ, צפון זה, בפנים זה המשטרה, כאילו, ואין תוכנית אחת גדולה של... הסיבה שאני בלחץ על להעיף את נתניהו, ולהחליף מנהיגות בעצם, זה לא נתניהו כבן אדם, אלא מהר להביא מישהו שהוא טוב לישראל, ויתחיל לעשות מה שטוב לנו, בין השאר, זה ניהול נכון של המערכת. עכשיו, המערכת הזאת, היא כוללת הרבה מאוד גורמים ורכיבים. בין השאר, הסיפור שאתה מתאר, הוא קשור גם קשר ישיר לתודעה. זאת אומרת, הערבי, הוא מריח מ1,000 קילומטר חולשה וכוח. לכן המלחמה הזאת כל כך חשובה, לכן עזה היא סמל, ולכן בינג'בל ולבנון וכל זה. אם הם יגידו, וואלה, אחרי כל מה שהיה, ישראלים הם נחושים, והם לא מוותרים, ודרך אגב, זה הפוך ממה שהם חשבו. אמרתי לך, פתחנו בשיחה על איראן, אמרתי לך שאיראן והרוסים והסינים, הם אמרו לעצמם בצדק, שהמערב אין לו זמן, שהוא קצר, אין לו סבלנות והוא חלש. אם הישראלים אחרי 2.5 נלחמים ומוכנים ונחושים, אז הם יישברו, והשבירה תהיה פנימית. כן, אבל זה כאילו לא מביא להכרעה, אבל זה תלוי במנהיגות. אתה לא יכול ללכת מכות אגרוף, 10 סיבובים, אתה כבר מוטש, וכל פעם שאתה מגיע לתת לו בראש, איך קוראים לו, אהבת השם,
אז ביבי רץ, אומר, עצור, ומרים את היד של היריב הטורקי, נותן לו מים, נותן לו לשתות, אומר לאהבת השם, חכה רגע, חכה, תן לו. זה לא אנושי, זה לא הומני, זה אני לא יודע מה, תתאושש, נלך לעוד סיבוב. אז אתה אומר שבעצם... תגמור את העבודה, תכריע, תראה שאם... הכל מסתדר. אגב, הפלסטינים, הערבים, הבדלנים, הם יגידו, רגע, לא כדאי. אתה מציע להם חיים לא רעים, אתה מציע להם חיים לא רעים, הם מבינים שאי אפשר יהיה להפיל אותך, ואז אנשים לומדים. אנשים גם לא מחפשים כל הזמן את הטרור. זה דרך אגב טעות של הרבה אנשים. אם היה רצון, מוטיבציה כל הזמן לעשות טרור, אז כל הזמן היה טרור. אין כל הזמן טרור בישראל. תחשוב על זה רגע. יש פה מספיק ערבים כדי שתיאורטית, אם הם כולם היו רוצים... היום אני מאמין שזה הכל כחלק מחכו, אין למה. אין למה עכשיו לעשות דברים קטנים, בואו נאסוף נשקים. מסכים איתך שיש מודל חדש בראש, אבל אני אומר אפילו אחורה, אם תלך אחורה, אתה תראה שלא בכל רגע נתון היה פיגוע. נכון, הם רוצים לחיות, בסוף אנשים הרבה רוצים את השקט שלהם, או יש להם את הסיבות שלהם, וזה בסדר, אני גם לא מאמין ולא סומך על אף אחד, זה בסדר, לא נהייתי נאיבי. אבל אני אומר, אתה, אם תהיה חזק, זה מקרין, תהיה חזק, אם היית חזק בעזה אחרי חודשיים, המלחמה הזאת לא הייתה צריכה להגיע לאן שהייתה צריכה להגיע, לא היית צריך לפתוח גם חזיתות נוספות. אני אגיד לך יותר מזה, לא היית צריך לפתוח חזית בלבנון. איך אני איתך? מה, בסוף, אתה יודע, אם היית כל כך חזק, היית אומר כבר בוא ננטרל את כל הסכנה הזאת מהראש שלנו, אבל אתה אומר... לא, אני אומר, לא היית חכם ולא היית חזק, ונכנסת לשביל העשירי. נכנסת, עשית טעות של 15 שנה, בנית אותם, העברת להם כסף, אוקיי, זה היה הקונספציה, אוקיי. אני בכלל לא דיברנו מילה אחת על כל זה. כן, אנחנו רוצים לדבר קדימה, אני מדבר רק על המלחמה הזאת. כבר שנתיים אני מדבר רק על המלחמה. אנשים תקועים שם. אוקיי, עשית טעות. תגיד, רבות אזרחי ישראל, עשיתי טעות, אני מבקש את האמון שלכם, אנחנו ננצח את המלחמה, תן חודשיים של עבודה, תגמור את העבודה, זה מה שהיה מצופה, זה מה שנכון, זה מה שנדרש, זה מה שכל ילד, כל בר דעת היה אומר. ואם בעזה אתה אומר לי לא יכלנו בגלל חטופים, די, חטופים זה תירוץ. עזוב, אז למה בלבנון לא? חטופים זה תירוץ אסטרטגי, תחלץ, תעשה מבצעים, תחלץ, סליחה, מה? פה אני פחות מסכים, אתה אומר היינו צריכים לנסות לחלץ את כולם. זה קמפיין, אתה יודע מי עשה את הקמפיין? אז עזוב, לא, אני אומר פשוט יותר קל, למה בלבנון לא קרה? אתה יודע מי הפך את החטופים לקמפיין אסטרטגי? אותם אנשים שחתמו על ההסכם עם מועצת השלום בעזה, והפכו את עזה למדינת חמאס. זה קטר הזרים הכספים. הם רצו שאנחנו נהפוך את הכל חטוף לאירוע אסטרטגי. הבנתי. אני רוצה לדבר על עוד נושא אחד, כמה נושאים, האמת, קטנים, אבל חשוב לדעתי שנדבר עליהם. השמאל בישראל, אלה שעדיין מאמינים בחלוקת הארץ, ויש כאלה לא מעט. אני לא חושב שיש הרבה. אז אני אגיד לך מה אני מרגיש מהם. נו. להרבה אנשים מאוד קל לדמיין את פתרון שתי המדינות. פתרון חלוקת הארץ, לדמיין אותו, הם מבינים, שנייה, אבל הם מבינים, אני מסכים איתך. אבל הם כאילו היה להם קל להבין, מחלקים את הארץ, זה שלום, זה משהו אפשר להבין. הם לא מצליחים להבין את הפתרון של הימין, כי הם אומרים, בעיקר במרכז שמאל, אומרים ברגע שאתה תשתלט, כמו שצריך, בעזרת השם, מהנהר עד הים, אתה בעצם... תזמין עוד צרות. אתה תכניס לפה בעצם, אתה תיצור פה מדינה דו-לאומית, והם לא מצליחים להבין מה הפתרון האמיתי של הימין. אז אני שואל אותך, מה, לא של כל הימין ולא של זה, אבל שלך, איך אתה רואה בסוף, בסדר, השתלטנו, שליטה צבאית, ישראלית, מלאה, התיישבות, חזקה, הוספת התיישבות, התחזקת יהודה ושומרון, כל שלנו, מה אז? כי את זה, פה לדעתי יש להם איזה כשל שהם לא צריכים להבין אותו, וזה גורם להם לפחד מהימין. אני חושב שזה לא קשור רק לימין ושמאל, אני מקבל לצורך הדיון התיאורטי את החלוקה הזאת, אבל אני חושב שעם ישראל, העם היהודי, היה כל כך הרבה זמן נרדף על צווארו, והוא שכח את המסר שלו לעולם. ואז השמאל אמר, בוא, במילים מאוד גנריות וכלליות, הכללות גסות אני עושה, שמאל אמר, בוא נדבר. וקצת נוותר. והימין אמר, בוא נהיה חזקים. אבל לא זה ולא זה, זה לא פתרון. זה לא פתרון. להיות חזקים זה חובה. לא. נכון. אם אתה לא חזק, אתה בכלל לא תגיע לשלב הבא. אתה לא במשחק. אתה לא במשחק. אז אתה חייב להיות אריה. אבל העולם מצפה מאיתנו למסר ערכי, למסר מוסרי. מסר ומוסרי זה בא מאותו שורש. אנחנו היום ביום השואה. כתב לי חבר חבדניק, קוראים לו הרב בן ציון גוגולה, הוא מתעסק הרבה ב7 מצוות בני נוח, שזה מסר, וזה גם פרויקט, הקמפיין, שהרבי מלובביץ', שדיברנו עליו בתחיל, הזכרנו אותו, קידם ופיתח מאוד החל מ-1983, הוא אמר שהעולם מחכה ומצפה לאיזה מסר רוחני, חינוכי, וה7 מצוות בני נוח, אז יש רשימה של מצוות, שהן מצוות אוניברסליות לחלוטין, אגב, גם אני ואתה בני נוח, אנחנו לא רק יהודים, אנחנו גם בני
היינו קוראים לזה אתה ואני בני אדם. אבל בוא, אני אומר לך לדבר לאנשים בשמאל, הם לא מבינים את הפתרון, אתה מדבר איתי, אני לא, חיבדת אותם עוד לא, יותר. אז אני אומר לשמאל, לימין, למי שזה לא יהיה. היהודים... למי שנגד העניין הזה של התיישבות, הוא אומר, מי שחושב שהדבר הזה יביא רק יותר סכנה, אז אתה מתיישב. לא, אני לא חושב שזה הסיפור, אני חושב שמה שהם אומרים בצדק, השמאל, הם אומרים, אתם רק כוח מבינים. אתם המתנחלים מדברים רק בכוח. והם צודקים, אנחנו מדברים רק בכוח כבר הרבה שנים. ומה ששכחנו לדבר, זה ערכים. שכחנו להגיד לעולם ולהתייחס לעולם כקהל יעד, ולהתייחס לעולם ולגויים כקהל יעד. עכשיו, יש פה, צריך להגיד פה, לשים פה איזה כוכבית. זה לא אומר שאתה נאיבי, זה לא אומר שאתה לא שומר על עצמך, שאתה לא אריה, אתה פשוט אריה שמסוגל לשאת מסר של שלום. זאת אומרת, האריה צריך לפתוח את הפה, כל החיות כבר נותנות לו את הכבוד כי הוא אריה. הוא כבר הוכיח שיש לו תופרים חדים ושיניים חדות, ואף אחד לא, נותנים לו את הכבוד. ואז הוא בא להשכין שלום. עכשיו, חלק מהאנשים בעולם ומהעמים בעולם כנראה ימשיכו לשנוא אותך. אבל קהל היעד שלך זה חלקים אחרים שמאוד קשובים. מה הפתרון ליהודה ושומרון? הפתרון לכל הבעיה שלנו, לא רק יהודה ושומרון, כי אני לא מסכים לחלוקה הזאת. החלוקה של יהודה ושומרון זה חלוקה טכנית. לא זהו, ביטלת את החלוקה. נשארת פה עם... לא, היא לא באמת מעניינת אותי. נשארת פה בערך עם חצי בין הנרלם. זה כמו שרופא, אתה יודע, אתה בא לרופא עם הגוף שלך, או למוסכניק עם המכונית שלך, ואתה אומר, הגלגל, היד, אין דבר כזה, הבעיה היא, הרופא מתחיל לבדוק את הכל. למה? אבל מה אתה עושה עם הפלסטינים? אתה לא נותן להם אזרחות. כי אתה יודע, הרבה פעמים אומרים, טוב, כבשת את השטח, אז זה אוטומטית אזרחות לכולם, ואכלת אותה עם חרוב פה יהודי. כמו שאומרת ידידתי דוקטור עינת וולף, הרעיון, הערבים הם חלק מקהל היעד, המוסלמים הם חלק מקהל היעד, הפלסטיניות כמהות, כישות, רשות רעיונית גם, צריכה למות מוות אלים. נכון. אין דבר כזה פלסטיני טוב. מי שאומר את זה לא מבין מה זה פלסטיניות. תלמדו, כולנו צריכים ללמוד מהי פלסטיניות, איזה רעיון זר ושלילי זה שהוטמע בכוונת מכוון על ידי גורמים עוינים מהרגע הראשון שהוא עלה לשטח. לא חשוב, שלא נעשה עכשיו את השיעור, למרות שיום השואה זה מאוד מתאים, מופתי חאג' אל-חוסייני, שישב בחצר האחורית של היטלר. אבל לא הסברת עדיין, רק שתדע. לא הסברת לשמאל מה אתה רוצה לעשות. יושבים אנשים פה בתל אביב, אנחנו בתל אביב, ורוצים להבין מה הימין רוצה, התיישבות, הבנו. זה לא ימין, זה לא ימין. זה לא ימין, זה גם אני. היהודים רוצים, כולנו יהודים, כולנו יהודים. להשתלט על כל השטח. לא, מה שבוער לשמאל, זה מה שאני רוצה להגיד עכשיו. אומר לי השמאל בעצם, עזוב רגע את מה הוא מציע, הכאב שלו, אתם מדברים כוח, ואלימות וכיבוש, ככה לא תגיעו בחיים לשלום, ואני רוצה שלום. אני אומר לו, קודם כל, אתה צודק שאתה רוצה שלום, שלום זה המטרה שלנו. אנחנו עם השלום, לא עם המלחמה, לא באנו לפה כדי להרוג. שני הצדדים רוצים שלום. הדרך, מתווכחים על הדרך. היהודים! נכון. כן, לא... יש אומות שלא רוצות שלום. לא הצד השני, לא. הסינים, דיברתי איתך על הסינים. דיברתי עלינו, על השמאל, ימין, ויכוח הזה, ויכוח על הדרך לשלום. זה לא כן, עכשיו, אני אומר, לשמאלני או ליהודי הזה שנמצא פה בתל אביב ובכל מקום אחר. קודם כל, אחי אתה והשאיפות שלנו הן זהות. 1. 2, אתה צודק, וחשוב לי לשמוע אותך, וחשוב לי שאתה מזכיר לי כמצפון, אל תהיה כל הזמן אלים, כל דאלים גבר, לא בשביל זה עם ישראל בא לעולם, עם כל הכבוד. אין כוחו של עם ישראל אלא בפיו. יש לנו משהו בפה, שהוא צריך לצאת. אוקיי. 1. 2, המלחמה הזאת היא מלחמת אין ברירה, שכרגע, לפחות בשלב המיידי, צריכים לסיים אותה טוב, כן, אני מקווה שאנחנו נראה... יהודה ושומרון, אני מכין אותך בכוונה. עכשיו, יש לי הרגשה שאתה לא יודע לדבר שמאלנית. לא, אני לא יודע לדבר שמאלנית, כי אני מדבר יהודית, ואני אומר את מה שעל ליבי. אבל בוא נסתכל מהצד הביטחוני. הרי בסוף הם אומרים, אנחנו רוצים שקט ושלום. התשובה היא לא ביטחונית, התשובה היא ערכית. אם מדברים למשל, לצורך העניין, אם אני הייתי ראש ממשלת ישראל, הנאום הראשון כנראה שהייתי נושא, הייתי אומר לעם ישראל ולעולם ככה, שלום, שלום, אהלן, מה המצב? ערבים יקרים, מיד הייתי מדבר לערבים. תקשיבו, כל מי שרוצה להיות מוסלמי, יהיה מוסלמי, אנחנו נכבד אותו, יכבד אותנו, אנחנו מאמינים באותו אל, הכל. מי שרוצה להיות ערבי או ערבי, הכל בסדר, יחיה פה כמו אחים. היינו פה ובארצות הערב, היו יהודים, הכל בסדר. כל מי שיגיד מילה נגד מדינת ישראל, מיד מענישים אותו, זורקים אותו מפה, שולים ממנו את האפשרות. הנה, פירקתי לך את הדבר הזה שנקרא פלסטיניות. פירקתי אותו בלי לדבר, בלי להגיד את המילה פלסטיניות. כן. עכשיו, אנחנו מזמינים את כולם לחיות חיים מכובדים של שותפות. זהו, עכשיו, אתה שואל אותי... יש לך שותפות, תן לי אזרחות. זה מה שאומר לי ירושלים, אני שומע אותו כל פעם. למה אני יצירתי? כי אני אומר, אנשים אומרים, אז מה אתה תיתן להם, הם מרצים לשבלונות ולקלישות, אז מה תיתן להם אזרחות? התשובה היא, אולי עכשיו, בזמן הקרוב, לא, בשום פנים ואופן, מתוך חשש וחשד מוצדק, שאני לא סומך עליו, ושזה טריק,
אני לא מוכן לטריקים ושטיקים, כי גם זה אני מכיר, אני יודע מה זה מלחמה היברידית, לא תמיד חייבים לבוא אליך עם הנשק ככה, אפשר גם לבוא אליך עם הנשק ככה, ולא חייבים לבוא עם חליפת הסוואה, אפשר לבוא עם חליפה ועניבה, וזה יותר קטלני. אבל אחרי שאני מברר זמן מסוים, משך זמן מסוים, את הכוונות, אני לא בהכרח, לא כל מי שחי פה הוא אויב, וכל מי שהוא ערבי או מוסלמי הוא אויב, ולכן הכל פתוח, באמת הכל פתוח, אנשים מסכנים. אז אתה היום, כשאתה מדבר עם מי שעדיין מדבר על חלוקת הארץ, בעיקרון אני חושב שהטיעון היום הכי מנצח זה ביטחונית, זה לא מחזיק. לא, החלוקה הגיאוגרפית הזאת היא קודם כל היא שייכת לעידן שבו השמאל האמין בזה, והיום השמאל הקיץ מזה, היום אחוזים בודדים מאמינים בזה, אני אומר לך גם פוליטית, אף אחד לא מאמין בזה. אבל מצד שני אתה לא רואה אותם קוראים להמשיך להשקיע ולהגביר השקעה בהתיישבות. הם עבודים, הם כרגע להם, הם כאילו, הם הבינו שפתרון שתי המדינות לא עובד, הם לא נשארו עם פתרון. אמרת לי קודם על הביביסטים, זה אותו דבר פה. הרבה אנשים אומרים, אבל אנחנו נלחמנו על הדבר הזה. מה לעשות שהדודה שלך נרצחה וסבתא שלך נחטפה, אז אנשים תקועים. היה להם פתרון אחד והוא נפל באלימינציה. התשובה האמיתית היא, הכל כל יעקב, זו התשובה האמיתית המלאה לכולם, זה משיח, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. אריה שאוהב שלום, לא אריה שאוהב תות, אריה שאוהב שלום. אריה גיבור וחזק, שאף אחד לא מעז להתעסק איתו ולקרוא עליו תיגר, כי מי שקורא עליו תיגר מאבד את הראש. כן. מהבחינה הזו אין משחקים. מצד שני, הוא לא עסוק כל היום בבריונות ובדיקטטורה. זה לא אנחנו. ובעריצות. זה לא מתאים לנו, אנחנו גם לא עם אימפריאליסטי. זה לא כמו הסינים שתיארתי קודם. אנחנו, המטרה שלנו, זה להביא לעולם ערכים. עכשיו, מה זה 7 מצוות בני נוח? בגדול, הדברים הכי אוניברסליים שיש עליהם קונסנזוס עולמי, שכל עם, וזה בעצם מה שהתחדש לי כשדיברתי עם הרב בן ציון הזה מחב"ד, שמאוד אהבתי את החידוד הזה. רציתי להגיד לך משפט אחד שברח לי. נו. טוב שהוא חזר. הרבי מלובביץ' אמר, הרבי מלובביץ' זה לא בן אדם שאומר סתם דברים, ודברים שהוא אומר, זה זהב, לשונו הזהב. לכן אני יכול לצטט אותו במשפט שהוא משפט קשה. הוא אמר שאם היינו עסוקים כמו שצריך בהפצת 7 מצוות בני נוח לעולם, השואה לא הייתה יכולה לקרות. משפט גדול. משפט חומר נפץ. מה 7 מצוות? 7 מצוות בני נוח, קל לזכור אותם, זה 3 העבירות הידועות, מה שקוראים אצלנו בחז"ל, שזה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כלומר לא לרצוח אף אחד, לא לשמור על איזה נאמנות מינית בתוך התא המשפחתי, כן, ובעצם לא לסגוד, לא להתפלל, לא להאמין בשום דבר שהוא לא האל, המונותאיסטי של הדתות הגדולות. יש לי הרבה מה להגיד בעידן הזה, לא תעשה לך אלוהים אחרים. ברור, אנשים עושים לעצמם כל 2 דקות אלוהים אחרים. אבל במובן האלוהי. ומה כן? ומה הציווי? רגע, וא' ב' ג' ד', זאת אומרת 3 הידועות, זה 3, ואז עוד 4, שזה א' ב' ג' ד', עבר מן החי, כלומר חוק כשרות הכי בסיסי בעולם, לא לאכול חיה בעודה בחיים. כן. כן. כי יש תרבויות שעושות את זה, וזה אכזריות. ב' ברכת השם, לא לקלל את אלוהים. ג' גזל, לא לגנוב ולא לגעת בשום דבר שהוא לא שלך. כן. וד' זה דין, זאת אומרת, בכל מקום בעולם יש מצווה שיהיה חוק. חוק מקומי. כן. ואתה צריך לנהוג לפי החוק. הרבי מסביר ש7 מצוות בני נוח זה לא רק תקיים את הטכני ועשית אותם, וי, אלא יש פה מעמד. אם אדם מקבל על עצמו את הרעיון הזה, הוא נקרא בן נוח. ואם הוא נקרא בן נוח, אז הוא בעצם חלק מהעולם המתוקן, שאם היינו חושבים על זה שנייה, זה הסוף של... אני חושב ש10 הדיברות מוסיף שם עוד נגיעה, אבל בסוף זה אותם מערכת חוקים מאוד בסיסית. אתה בן נוח, ואין שום סיבה ומניעה שלא המוסלמי יהיה בן נוח, והפרסי יהיה בן נוח, והסיני. אמריקאי, אני חושב, רובם ככולם, או הרבה מהתרבות שלהם, מדברת את אותם ערכים, ולכן גם אנחנו קרובים אליהם. אני אומר, זה המסר שלנו, בכלל אני מרגיש שיש איזשהו פחד, למנהיגים יהודים לבוא ולנסות להעיר את העולם. אני חושב שנגיד מה שקורה באירופה, מי היה נכון יותר להזהיר את האירופאים מאשר מדינת ישראל? זה, אנחנו מכירים את התרבות, מבינים את הפלישה לאירופה. הם לא רצו לשמוע. לא הרגשתי, אתה יודע, אני מרגיש שזה משהו היה צריך לפעור בנו. כאילו בסוף יש לנו תפקיד פה בעולם מעבר רק לדלת אני אמותינו. מלמד עלינו זכות שהיינו, אתה מכיר את ברקוני? ברקוני אבובה, כן, אני לא יודע אם עדיין, אבל בהתחלה של הקריירה של ברקוני, הוא כל הזמן אמר, יש לי מסר, אני צריך להביא, כאילו באתי לפה כחייזר, שיש לו מסר לאנושות, וכל הזמן אביתר, שזה האוהב שונא שלו, הפרנמי שלו, כל הזמן היה אומר, נו, אז תגיד את המסר, הוא אף פעם לא אמר את המסר. עכשיו, ברקוני יש לו את הסיבות שלו, כי הוא דמות סאטירית, ואין לו באמת מסר עולמי כנראה. אני מאתגר אותך, ברקוני, אני מאוד מחבב אותך. יום זוועה. כל פעם ששואלים אותי, כן, כל פעם ששואלים אותי שאלה, וזו התשובה היא מפגרת, אז אני אומר, בוודאי. אבל, חוץ מזה,
עם ישראל, יש לו מסר, והוא פשוט נרדף כל כך הרבה זמן על צווארו, ויום הזה יום השואה. להסתכל החוצה. הוא היה עסוק, והוא גם שנא את הגויים בצדק. תשמע, אנשים שאומרים ליום, תשמע, אנחנו שונאים את הערבים. אני לא שונא את הערבים, אני גם עובד על זה מאוד קשה ללמד את עצמי ואת הילדים שלי לא לשנוא. הם פוחדים מהערבים, הם לא שונאים את הערבים. אני לא מכיר יהודי ששונא, אתה יודע. אני מסכים, עכשיו, דרך אגב, זה גם משהו שאומרים לך, החבר'ה של השמאל. אתם מלמדים את הילדים שלכם לשנוא את הערבים. אנחנו פוחדים יש לי המלצה. אני פוחד להישחט במיטתי, אני פוחד להחזיק דלת של ממד, שהילדות שלי בפנים והמחבלים בחוץ. זה מה אני פוחד. כל הפחדים שלך מוצדקים, ולכן אני אומר שזה הפחד הזה, הכבד, לא יגרום לך, אחי היקר, מי שלא תהיה, יהודי באשר אתה, לא לשאת מסר לעולם, כי העולם מחכה וצמא למסר שלך. אז זה גם דבר שכמו שאמרת, קשה לנו להאמין בזה. אז הנה, הגענו למשיחיות, הגענו למשיחיות. זה משיחיות. משיחיות זה לא משהו שצריך, תשמע, בשלב הזה בהיסטוריה, אנשים כבר צריכים להבין, אתה יודע, דיברנו על איך יראה המשיח? מה היום, אתה יודע, אנחנו היום, אנשים קשה להם לדמיין אירוע כזה של משיח, של גאולה. הם כן לדעתי היום הרבה מאוד מבינים שהמציאות יכולה להתהפך מאוד מאוד לטובתנו, אם כאילו ציר הרשע הזה מושמד. הדברים הגדולים מסביב עוזרים לך. כן, יש לך, אתה מבין שזה יכול להתפתח למקומות מאוד מאוד חיוביים, או שליליים. תוסיף על זה דברים שאנשים בעיניי לא מעריכים היום, טכנולוגיה, טלפון, תבלינים מכל מקום בגלובוס אצלי בצלחת, כאילו זה סוג של גאולה בפני עצמה, איכות חיים שלנו, רמת החיים, המים החמים במקלחת, החשמל והמזגן, זה 80% גאולה, מפה אם תסדר את העניין הגלובלי, אנחנו כאילו בגאולה. תשמע, בסוף שביעי של פסח יש סעודת משיח, זה מנהג של הבעל שם טוב הקדוש, אבי החסידות, והוא אומר, עכשיו מדברים על המשיח, שותים את 4 כוסות, אוכלים מצה עוד פעם, כאילו, ומדברים על משיח. טוב, עשיתי את המנהג, אני לא מת על הסעודה הזאת, כי לא אוכלים כלום, חוץ מכמה מצות, אבל ישבנו שם בבית חב"ד במעלה אדומים, והרב שמלה, שהוא השליח שם, הוא דיבר והביא כל מיני דברים, הרבי מאוד יפים, הרבי מלובביץ', ואז הרבי מלובביץ' מביא שם, שבכל אחד מאיתנו יש נקודת משיח. טוב, שותים 4 כוסות, חזרתי מסובב לגמרי, אני לא שותה 4 כוסות אף פעם ככה, בכזה רצינות, ואני אומר לעצמי, אוקיי, מה זה אומר נקודת משיח שבך? מה זה אומר? אוקיי, הרבי אמר, זה הגיע אליי, מה זה באמת? התשובה שלי היא מאוד פשוטה. אם יקום, כמו שכותב הרמב"ם בהלכות מלכים, למעשה, עזבו עכשיו דברים מיסטיים, פנטסטיים, על טבעיים, שפתאום תראו... הכל טבעי, תקשיב טוב, הכל טבעי. אתה יודע מה היה מדהים בניסים של המלחמה הזאת? כל הניסים היו טבעיים. הביפרים זה נס, אבל זה נס בדרך הטבע. מישהו עבד מאוד קשה כדי שהנס הזה יחול, ואם הוא היה מפשל... וכיפת ברזל, אם היית קורא את זה באיזה ספר בתנ"ך, היו אומרים, מה? כיפת ברזל הגנה מהחיצים? 98% ירוק. אגב, יש בתנ"ך, וחיציו חיצי גיבור משכיל. אז תרגום יונתן אומר שהחיצים יהיו חכמים וידעו לאן לבוא. אז בתנ"ך זה היו כותבים את זה וישם עליהם כיפת ברזל וזה נשמענו איזה סיפור אגדה, הזיה בוא נוריד את זה לקרקע. אוקיי, אז משיח, בוא תוריד את המשיח לקרקע. משיח זה בן אדם שבני ישראל החליטו עליו. אגב, אם מישהו יקום ויגיד אני המשיח, אנחנו מבינים שהוא לא. כי מה זה המשיח? משיח זה פעולה. משיח זה מישהו שנמשך, מישהו שהחליטו עליו. אתה זוכר את סימבה? ששמים עליו את הקוקוס, עשו לו, זה משיח, משכו אותו, אמרו, אתה תהיה המלך שלנו עוד כך וכך זמן. אז זה ראש ממשלה? הוא ראש ממשלת ישראל, שהוא מאחד את עם ישראל. הוא לא מקטב, הוא לא מפלג, הוא לא נוטה אחרי האלילים הזרים האלה, שהיום הרייטינג וקשה, צריך לעמוד בפיתויים. והוא לוקח אנשים טובים וראויים שאוהבים את מדינת ישראל. וכל אחד מהם נותן את המרב והמטה, והטכנולוגיה שהזכרת. ואנחנו מנחילים לעולם, לא מנחילים במובן המתנשא שזה נשמע, אלא העולם, אלה שרוצים לשמוע, מייצרים בריתות על בסיס ערכי כזה. נותנים וסוחרים בטכנולוגיה, בכל מה שטוב ומיטיב עם הבריות, ובמקביל, לפחות בשלב הראשון, מחסלים בנחרצות את כל מי שמחפש להרע. זה משיח. זה משיח. באיזשהו שלב המסה החיובית הגוברת. כן. אגב, העולם כבר בשל לזה. הרב קוק אמר, שהוא דיבר בוודאי שהעולם, אתה יודע, אני בן אדם, הנה, אין לי כיפה, אני בן אדם חילוני לחלוטין, אבל אני לגמרי מאמין בדבר הזה, לא בהרבה מהדברים שאומרים שיקרו, ויעלו וירדו ודברים, ונראה פה דברים שלא הגיוניים, אבל כמו שאתה אומר, ראש ממשלה שמגיע, היום, אתה יודע, הרשתות החברתיות, זה החמור הכי טוב שמשיח יכל לדמיין, הוא תוך 1.5 דקות מגיע לכל העולם, מחסד את העולם, מספיק שיהיה בן אדם שהוא קצת אהוב, קצת זה, פתאום אוהבים אותו בחול, אוהבים אותו כאן, הוא מנהיג ישראלי. זה בתוכנו, יקום בן אדם, יגידו, וואלה, אנחנו סומכים עליו, הבן אדם הזה באמת יהיה בן אדם טוב, זאת אומרת, זה צריך מישהו שהוא אריה, שרוצה שלום. וזהו, ואז הוא צריך להיות עם ענווה, צריך פה ענווה, כי צריך לדעת לקבל מכל אחד, ולהרכיב פאזלים, ויש פה מורכבות, אבל בסוף, במילים פשוטות, לא חסר כלום.
הכל מוכן, הכל ערוך לסעודה. נכון. לא חסר לך באמת משהו היום כדי שיהיה גאולה. עכשיו, תאר לעצמך, אבל תראה איך אנחנו חיים. השלבים הבאים, שנרתום, נוכל קצת להוריד את הדוושה, את הרגל מהדוושה של הגז על הצבא והביטחון והנשק, שכל הזמן אנחנו עסוקים בזה, ונוכל לשים את הרגל על רפואה ועל טכנולוגיה של תקשורת. והאסלאם הקיצוני חוזר להתרכז בקבלת אורחים וכבוד, הופך להיות או לא קיים, או מתרכז בקבלת אורחים. האסלאם הקיצוני חייב להיות כרעיון מושמד, לא המוסלמים, וצריך להנביט, וזה עבודה מאוד, זה אתגר עצוב, כי יש תרבות לא פשוטה שמה, ויש הרבה מה לעשות, אבל הוא דורש איזה הנבטה של moderate אסלאם, שהוא מסוגל להכיל ולהתמודד ולהתרכז ברעיון המרכזי, אני חושב שמה שחסר לעינת וילס, מה שחסר אצל עינת, שהולך להתארח פה, היא עוד לא יודעת מזה, עוד לא הצעתי לה עדיין, אני מאוד רוצה, אולי זו ההזדמנות ככה, היא בוודאות תתארח פה, היא מתרכזת מאוד בפלסטיניזם, ולא באסלאם. לא בהכרח, באלטרנטיבה, כי כדי להרוס משהו אחד, בעיניי צריך לבנות, נגיד, ערביי ישראל, לבנות להם נרטיב, לבנות להם סיפור שיהיו גאים בו. תראה, האסלאם, ערביי ישראל זה עוד עניין, והאסלאם, שאתה הדלקת אותי תוך כדי בזמן שאתה מדבר, אני חושב, אולי זה לא כל כך מנומס, אבל אני בכל אופן אגיד לך משהו על זה, האסלאם הוא, המוסלמים ידלקו ונדלקים סביב הנושא של ייחוד האל, שיש אלוהים. שמכירים באלוהים. הרי למה הם קוראים לאמריקה השטן הגדול? כי אמריקה נתפסת אצלם כאינפדיל, ככופרת. נכון? למרות שהיא לא בדיוק, אבל ככה הם תופסים אותה. ומושחתת ומנוונת וכו'. ואז הם מרשים לעצמם. כל מי שלא אסלאם הוא כופר. כן, אבל צריך לבצע איזו התמרה. אני יודע שאני מדבר וזה נשמע נורא נורא גדול, אבל עוד פעם, זה נורא תלוי במנהיגות. אתה יודע, הנושא של לדבר דיפלומטיה דווקא, כשאתה נשיא או כשאתה ראש ממשלה או כשאתה מנהיג. שזה המון כוח. ולדבר דת. למשל, גלעד ארדן עשה כל מיני דברים מאוד יפים כשהוא היה שגריר בארצות הברית וגם באו"ם. נשא נאומים שגם, אגב, הוא לא היה הראשון שעשה את זה, עשו את זה יעקב הרצוג לפניו ואחרים, שאמרו פסוקים מהתנ"ך, וזה דברים שהם הרבה יותר קרובים לליבותיהם של הרבה יותר אנשים ממה שאנחנו מאמינים. תראה, אתה רואה כל מיני דברים הזויים לפעמים, הרמטכ"ל של אוגנדה, שאני לא יודע בדיוק מה הסיפור שלו, קם משום מקום, תלוש לחלוטין, אומר, אנחנו מוכנים לפקודת ישראל, יש לנו מאות אלפי חיילים. זה רק רוח. זה ברור שיש פה, שהוא בנוח, שהוא מרגיש הזדהות עם הרעיון התנ"כי, היהודי, והוא מוכן להילחם בשבילנו, ויש עוד כאלה. עכשיו, אם יהיה לך עוד כמה כאלה, העולם יהיה אחרת, אתה לא תהיה כל הזמן בלחץ. ואם בסוף גם יהיה, אתה יודע, בסוף זה גם מגיע עם השלום הזה, בין טראמפ ושי, ישבו באיזה חדר, יצאו מחובקים וגידי, יאללה, מעכשיו, יכול להיות. בסוף העולם הולך או להיות כפר גלובלי אחד גדול, או לקטסטרופה. או לקטסטרופה, אני חושב שלנו יש תפקיד מאוד חשוב פה בכל הסיפור הזה, ואני חושב שגם יותר ויותר אנשים, גם אצלנו, נאלצים להודות, אפילו אם הם לא רצו, שהעולם ער לזה, העולם אומר לזה, העולם בכל מיני אבל צריך לעשות גם תיקון בפנים, בתוך עם ישראל. צריך להתחיל עם התיקון. אני לפעמים, אתה יודע, לא למדתי הרבה תורה ולא גמרא ולא עניינים, למדתי בית ספר יסודי, בגרות, עניינים, כל מיני כאלה, גם בתיכון. עם ישראל היום, בהרבה מובנים, לפעמים נראה לי כמו שהיה נראה בתנ"ך, שנייה לפני שויחר פה. כאילו העניין הזה של תרבות השקר, וכל המרגלים, תלוי לאיפה מסתכלים, לפעמים גם אתה רואה את החיילים, את הקרב ואת הזה. יש לימוד זכות אדיר על עם ישראל. אני טוען שעם ישראל היום הוא במצב הכי טוב שלו. מבחינה רוחנית? כן. 700 מרגלים לאיראן. רגע, עזוב. לפני 20 שנה לא היית מדמיין שיהיה אחד. אני לא חושב, אני חושב שלא. אני לא מסכים. תרבות שקר, יש פה המון שקר בהנהגה, בעניינים. אבל המרגלים של איראן, אני לא חושב שזה הסיפור. אני חושב שאנחנו, עם ישראל היום, הוא במיטבו, הוא פשוט קורבן לשלושה דברים. מטורפים, מנגנונים מטורפים שלא היו אף פעם. בקצרה? אחד, לא הכי קצרה שיש, אחד, זה כלי התקשורת והעוצמה האדירה שלהם העולמיים, והם מניפולטיביים. שתיים, אולי הייתי צריך להגיד שזה אחד, מנהיגות מקטבת ומשסה שמשתמשת בזה, ושלוש, זה מערכות תעמולה, זאת אומרת, לא רק תקשורת, אלא גם כל המנגנונים האלה של מכונות רעל מימין, מכונות מימין, עכשיו זה הורג את האנשים, זה הורג אותם, ואז זה מטמטם אותם. עכשיו האנשים בסוף, אתה פוגש אותם ברחוב, או בליל הסדר, או בשוחה, או בגדוד, כולם אוהבים וכולם, ואנשים הם ברמה אנושית מאוד גבוהה, ומשכילים, וטובים, ואוהבים, ולכן אני אומר, מנהיגות יכולה לפתור פה הרבה בעיות, אם אנחנו לא נשתמש במשאבים לכתב, אנחנו נוכל להסתדר. חד משמעית. לגבי האלה של איראן פשוט יודעת לעשות ריגול, ויודעת, יש שיטה איך עושים את זה. בהזדמנות נדבר על הפעלה. אני מרגיש שאנחנו על המטבע, המטבע פה לא לפה, זה יהיה או עץ או פלי, אנחנו לפעמים אני רואה דברים, אתה יודע, בסוף הבית פה חרב על שנאת חינם, והשנאת חינם היום היא
עוד פעם, זה קצת בלמעלה, אני מבין מה אתה אומר, כי בלמעלה יש המון שנאת חינם, זה רק בלמעלה. ברחוב עם רויסטאר, באמצע ההפגנה בקפלן, ישתעל קצת יותר מ3 פעמים, יקפצו עליו 16 אנשים עם מים ועניינים, יש פה באמת... כי הוא בתוך הפגנה בקפלן, הוא כבר סמל בתוך סמל, אבל איפה רויסטאר? ועדיין הוא יקבל עזרה ויעזרו לו ויקפצו לו וייתנו לו מים וזה וזה וזה. ולא רק זה, כשהם ייפגשו בבית, בליל הסדר עם הצד השני של המשפחה, חג שמח, כן, רואים את זה על מרדכי דוד דווקא. אז מה רואים את זה, דווקא איתו רואים את זה. טוב, לקראת סיום הפרק נעבור לשאלון מהיר, בחסות, כן, באמת, זה בחסות, אין לנו חסות, כל מה שאנחנו צריכים זה לייק, סאבסקרייב, אתם יודעים לעשות, אחרים עושים את הנאום הזה הרבה יותר טוב ממני, אבל תעזרו לי להמשיך ולארח פה אנשים מעניינים. שאלון המהיר. כן, לייק ביהודית, אתה יודע איך אומרים? איך? שקוייך. שקוייך, יפה. שאלות מהירות, תשובות מהירות עד כמה שאפשר, אם תרצה להרחיב במשהו ניכנס. האם יצאנו מהקונספציה? לא. במה אתה היית רוצה לשכנע את השמאל הישראלי? בטוב הלב ובכנות הכוונות של אחיהם מימין. במה היית רוצה לשכנע את הימין הישראלי? בטוב הלב ובכנות כוונותיהם של אחיהם משמאל. האם יש דרך לפרק את הנשק הלא חוקי בישראל? מאמץ אדיר, לא פשוט, וזה דורש מנהיגות. זה אירוע חירום בפני עצמו. אירוע חירום בפני עצמו, כן. האם מצרים מתכוננת למלחמה? כן. חליבה, הרצי, רונן בר, צריכים לשבת בכלא? כן. רגע, חליבה, הרצי, רונן בר, כן. זה בערך השמות. האם נראה לך שנתניהו זה שירכיב את הממשלה הבאה? אגב, רונן בר אני לא בטוח. למה? אני לא יודע מספיק. חליבה והרצי כן, רונן בר... כן, הרצי זה הקלאסי, זה כאילו שים חיילים על לא, הפאקינג גדר. אני לא סתם אמרתי, רונן בר אני לא יודע. רונן בר זה לא מה שחושבים אנשים, שהוא ידע, התיאוריות האלה. זה לא הסיפור. צריך לבדוק אם הוא פשע. אבל בוא נגיד שחליבה... אגב, הרצי וחליבה, הם פשעו, אז... נכון, במקרה הכי קל, רשלנות פושעת. כן. האם נראה לך שנתניהו... חד משמעית. 500 חיילים על הגדר והמצב הזה. האם נתניהו מרכיב את הממשלה הבאה? לא. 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 האם נתניהו בעצמו יודע לאן הוא מנסה להוביל את עם ישראל? מדינת ישראל? לא. הוא מנהל משברים קלאסי. הוא כל הזמן עסוק באיך לצאת טוב. מי לדעתך היה המחליף של נתניהו בהנהגת מדינת ישראל, גם אם לא בבחירות הקרובות? שאלה טובה. לא יודע, אני מקווה שמישהו ראוי וטוב לב, ושאכפת לו מעם ישראל. מבין הקיימים? אולי וינטר, אולי בנט, אולי משהו בסגנון הזה. מה אתה מאמין באלוהים? מה אתה רוצה לבקש ממנו? שירחם עלינו. מה אתה רוצה לאחל לעצמך? שירחם עליי. תודה רבה, יאיר, היה מאוד מאוד מעניין. תודה, היה לי כיף. ותודה לכם שצפיתם והאזנתם, ניפגש בפרק הבא.